זה בעזרת השם יהיה לרפואת מעיין רות בת שושנה, יש לה ניתוח ביום רביעי. ולרפואת חיה ליליאן בת דניז. אלוהים נשמת גנית רבקה בת דליה, דוד בן מרים, סימן טוב משה בן תמרה. לעילוי נשמת נועם שוורץ בן חווה. להצלחת מוריה בת עירית גיל זולבר ובני ביתו, ניב שומר בן ענץ, אבי חי בן אריאלה ושירן, יעקב הנונו בן תמר, אביאל בן מרינט, דוד בן חווה, יצחק בן עירית, רפואת משה בן רבקה, רחל בן קטון, בצרה חיה, איתי בן פלורנס, טליה בת רג'ינה, לימור, דור בן מרים, איילת בת תמר, ענת בת רחל, שרונה בת ליזה, שילה בת שירה, וכל העיר אשקלון. כן, וגם לרפואת שלמה שרה בת שלווה, מתושלח בן אברהם, אבשלום בן מתושלח. הצלחה ופרנסה לשמיה פיאם. מי האדם שחי הכי הרבה שנים בעולם? מתושלח. כמה שנים הוא חי? 930 זה אדם. 969. 969 שנה. כרית, אולי אני ככה התמתח. אני נשאר לי עוד יומיים בארץ, מחר אני בקריית גת וזהו. מסיים את המסע הזה. שמתי לב, האמת, הפעם, אני כבר הרבה שנים, כידוע לכם, מוסר דרשות קרוב ל-30 שנה. פעם ראשונה באמת ששמתי לב שאנשים לגמרי שבורים. כולם כמעט. אין לאנשים יותר שמחת חיים פה. הקדוש ברוך הוא נתן לנו סתירה כואבת מאוד. אתם יודעים את זה פה, באשקלון, זה אחד המקומות שנפגעים יותר, לצערנו הרב. השאלה, לאן נפנה מכאן? הבעיה שהרבה אנשים אומרים, נו, כבר שיעבור, שנחזור לשגרה. וזו הטעות הגדולה. כי כל הסיבה שאב מכה את בנו, נותן לו סתירה לעורר אותו, זה לא בשביל שהוא יחזור לשגרה מיד. שהוא יעשה חשבון נפש. חייבים לעשות חשבון נפש. אם לא נעשה חשבון נפש, נחזור שוב לאותו מצב. הוא אפילו גרוע יותר. כידוע, יש מדרש מעניין מאוד שהוא מסביר קצת על החיים. שלמה המלך, היה איזה אדם אחד מפציר בו שילמד אותו את שפת החיות. שלמה ידע את שפת החיות. שלמה היה מתחמק ממנו. לא כדאי, מה אתה צריך לדעת? אומר, לא, אני חייב. בסוף לימד אותו כמה דברים שהחיות אומרות. יום אחד הוא שומע, התרנגולים שלו ככה מצייצות, וזה מה הוא הבין? שגנבים עומדים להיכנס לו לבית. מיד שם שמירה, ככה, תיקן מה שצריך תקן, שם שמירה, סגר עם קרשים. לא באו הגנבים. אומר, איזה יופי, הנה, בזכות זה שהתרנגולים דיברו, זכיתי להימנע מגניבה. אחרי כמה ימים הוא שומע שהתרנגולים מדברות ביניהם, היום הבן של בעל הבית ישבור את ידו, כל היד שלו תישבר. אמר לבן שלו, היום אתה לא יוצא מהבית, שב פה בחדר, אל תזוז. עבר בשלום. הוא אומר, מה זה שלמה אומר לי? לא טוב שתדע את שפת החיות, כבר שני אסונות נמנעו ממני. אחרי כמה ימים שומע התרנגולים מתלחשות, מה עכשיו? היום יבוא מלאך המוות ויקח את האדון שלנו. מהר הוא בלחץ, רץ לשלמה המלך, אל תשאל מה שמעתי את החיות אומרות. אומר לו שלמה המלך, מה עוד שמעת? אומר, שמעתי על הגנבים, שמעתי על היד, שמעתי עכשיו כבר מוות. אומר לו, זה בדיוק העניין. למה בורא עולם רצה לשלוח לך את הגנב? ישדוד אותך, תעשה חשבון נפש, תחזור בתשובה, תציל את עצמך.
לא תחזור בתשובה, ישלח לך איזה שבר, לך, לבן שלך, משהו קצת יותר מזעזע מגניבה. לא תחזור בתשובה, אז באה המכה הסופית. זאת אומרת, כל מכה יכולה להיות חמורה מקודמתה, בגלל שאתה, איך אומרים, מצפצף, חוזר לשגרה, עולם כמנהגו נוהג. וזה הרמב״ם כותב, שזו מידת אכזריות. אדם שמקבל סתירות משמיים ולא מתעורר לחזור בתשובה, זה בן אדם אכזר. למה אכזר? אחר כך הקדוש ברוך הוא יצטרך לקחת אותו מהעולם באיזה דרך לא דרך. מי ישלם את המחיר? האלמנה והיתומים. וזה הרמב״ם אומר, שיש צרה לעם, צריכים לתקוע בחצוצרות. אז לא היה סירנות כמו היום. חצוצרות. היו עומדים בעיר, עוברים, תוקעים בחצוצרות, ואז כולם היו יודעים מהר לרוץ לתהילים, לפקוט, להתפלל, להתחנן, או שהאויב בדרך, או שיש איזו מגפה. והרמב״ם אומר, ומי שהיה שומע את החצוצרות האלה, ולא מתעורר, ולא מזדעזע, ולא מעורר את ליבו להתקרב לקדוש ברוך הוא ולבקש מחילה, הרי זו מידת אכזריות. ואז מביא עלינו צרות יותר גדולות. צרות יותר גדולות מגיעות. זה המציאות, אין מה לעשות, אי אפשר לברוח מהמציאות. מה נעשה? הלוואי שהיו דרכים אחרות, אבל זה ככה השם קבע את העולם. ולכן רבותיי, אחד הסיבות שבו העולם מכה בנו, כי הוא מצפה מאיתנו לדבקות, שנדבק בו. לאהבה את השם אלוקיך ולדבקה בו. הרי כתוב, כי מה השם אלוקיך שואל מעמך, נכון? כי אם, מה כי אם? אני רוצה לך דבר אחד בעיקר, להירא את השם, שיהיה לך יראת שמיים. יראת שמיים, מה זה יראת שמיים? כל דבר ודבר אתה שם לב לפרטים, מה עובר, מה עושה, איך השם עשה לי, איזה נס, איזה יופי, איך תסתדר, תראה איזה יופי, איזה השגחה. לא לחיות לך הפקרות, כל פרט ופרט, פספסת את האוטובוס, עלית על האוטובוס הבא, פגשת מישהו, באוטובוס השני, מישהו הזה סידר לך איזה עבודה. שום דבר, זה לא מקרה. הכל הקדוש ברוך הוא מוליך אותך, כי מלאכיו יצווה לך לשמורך בדרך, כתוב. השם שולח את מלאכיו להראות לך, לקחת אותך, לפנות בפניך, להציל אותך בדרך. והיה זה האדישות והשעננות. אדישות. אדישות והשעננות. כתוב בפרשת וערה, שבא משה להזהיר את פרעה שעומדת להיות מכת ברד. מה זה ברד? כל כדור בגודל של טניס. תאר לך שאנחנו באמריקה לפעמים יש התקפות ברד. אומנם זה פעם בעשר שנים, אבל מה זה ברד? זה שובר את השמשות של המכוניות. אתה בא פה, כל האוטו, וגם הפח. כל הפח חורים. טק, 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 טק. לך עכשיו תסדר את כל האוטו. הלך כל הפח. מה זה ברד? אם מישהו עומד ברחוב וזה פוגע לו בראש, וואו, זה כאבים רציניים. וזה עוד ברד של אמריקה. תאר לך מה היה במצרים. אז בא משה מזהיר את פרעה, אומר לו, תודה. אומר לו, עומד להיות ברד רציני מאוד. אז מה כתוב שם? הירא דבר השם הניס את בהמותיו לביתו. מי שפחד מהשם, המצרים, הגויים, ששמעו שמשה מזהיר שעומד לבוא מכת ברד, הכניסו את הבהמות שלהם לבתים. תאר לך עכשיו שבסלון איזה גמל אוכל לך את הראש. תוך הסלון, חמור, גמל, סוס, כבשים, מילאו את הבית. למה? ידעו שאם שרו בחוץ, הברד יהרוג אותם. אז הם הניסו את הבהמות עד כמה שהיה אפשר לתוך הבתים. אבל כתוב, מה, עכשיו, היו כאלה שהניסו את הבהמות לבתים, והיו כאלה שלא. איך אלו שלא הניסו את הבהמות לבתים מוגדרים בידי התורה, על ידי התורה? איך? אם אני אשאל אתכם, מה זה ירא שמיים? תגידו, אחד שפוחד מהשם, פוחד מן הדין, מתבייש, ירא, טוב. מה ההפך של ירא שמיים? מה ההפך של ירא שמיים? יש לזה הגדרה, אנחנו יודעים, שחור, לבן, מתוק, חמוץ. כל דבר, מתוק, מר, יותר נכון. כל דבר יש לו את ההפך שלו.
צדיק רשע. יש הרבה דברים והיפוכם בטבע. מה ההפך של ירא שמיים? אתה אומר קמצן נדיב, נכון? זה ההפך שלו. עצלן חרוץ. חכם טיפש. מה ההפך של ירא שמיים? מה ההגדרה של אדם שאין לו יראת שמיים? אספנים. אספנים זה חצוף. ההפך של אספנים זה בושת פנים. בושת פנים לגן עדן, אז פנים לגיהנום. ככה אומרים חז"ל. יפה מאוד. שם בתורה זה דבר מאוד מעניין, אנשים לא שמים לב, זה שפה אלוקית. איך הקדוש ברוך הוא קרא למי שהניס את הבהמות שלו, הגויים, הניס את הבהמות לבתים, קרא להם ירא לדבר השם. ירא לדבר השם, פחד מהעונש של השם. לקח אותו בחשבון, לא היה אדיש. הכניס את הבהמות לסלון של הבית. זה הקרבה ענקית, מי מוכן להכניס חמורים לבית? סוסים, כבשים, מה זה קל? תרנגולים, מסתובבים לך בסלון. אבל לא הברירה, זה או זה או שאתה מאבד את כל הבהמות שלך. הלך הביזנס, אין חלב, אין צמר, אין... הכל הלך. ומה אלה שלא הניסו את הבהמות, איך התורה קוראת להם, ואשר לא שם ליבו להשם. לא כתוב וזה אלו שלא יראו את השם. אין כזה דבר בן אדם שהוא לא ירא את השם, אין כזה דבר. אדם שמכיר מי זה השם הוא משקשק. אדם שיודע שיש בורא עולם הוא משקשק, הוא רועד, פוחד לעשות דברים שאסור. הוא יודע מה יבוא לו. אז למה יש כל כך הרבה אנשים שמצפצפים על הקדוש ברוך הוא? תשובה, מחוסר תשומת לב. חיים באופוריה, חיים באיזה בלון. גידלו אותם פה, אין להם שום דין, שום דיין, אף פעם לא הרגילו אותם לחשוב, להתבונן, לעיין על החיים. כל אצלם מקרה. אם תשאל אותם, תגיד, מישהו ברא את העולם? יגידו, כן. מה, אי אפשר עולם כזה להיות לבד? מה, הכל מסודר פה, רואים? ומה, אתה לא שואל את עצמך מי ברא את העולם, מי ברא אותך, מי מחיה אותך? אני חושב על זה לפעמים. יש כאלה יגידו, לא, אני לא, לא, זה לא בא לי בראש, אני לא חושב על זה. מה, 50 שנה אתה חי ואתה אף פעם לא חושב מי מחיה אותי, מה התכלית שלי פה, למה הוא שם אותי פה, למה הוא נותן לי בריאות, הרי אחרים אין להם פתאום, זה פתאום מת, זה פתאום זה, זה פתאום נופל. אני בכל זאת הולך, אז איך זה יכול להיות, מה הולך פה? אתה לא חושב? לך יש כסף, לשני אין, או לך אין, לשני יש. אתה לא בודק מה קורה פה, מה, מי מנהל את כל זה, מה הסיבות? איך ייתכן שאתה כזה אדיש? זה רוב העולם. רוב העולם, אנשים אדישים. המציאו לעצמם איזה ביטוי, אני אתאיסט. בלבולי מוח, אין כזה דבר. אין כזה דבר אתאיסט. אין בעולם אחד כזה. כל מי שאומר לך אני אתאיסט הוא רמאי גדול. מחבר אותו למכונת אמת, המכונה תעלה באשן. איך אני יודע שאין כזה הדבר אתאיסט? אם אני אבוא ויטען שהטלפון הזה, עם כל המסכים שלו וכל האפליקציות וכל המנורות שיש בו והרמקול וכל מה שיש בו, הטלפון הזה נהיה מפיצוץ מקרי, ללא מתכנן. מישהו ייקח אותי בעולם ברצינות? צחקו עליי בכל העולם. אני אהפוך לליצן החצר. תגידו, שמעת את המטומטם הזה שאמר שהטלפון נהיה מפיצוץ ופח זבל? הלך ברחוב, היה פיצוץ, נהיה טלפון. הכל התחבר, לחצנים, מסך נכנס בדיוק בחור, בטריה ידעה איפה להיכנס, להתחבר עם שני חוטים, בפנים יש 1,000 נקודות אלקטרוניות על הלוח, כולם ידעו להתחבר אחת עם השנייה בצורה מדהימה של עיר שלמה, הכל נהיה לבד. פיצוץ מקרי, ללא תכנון, נהיה לנו טלפון. יש אחד בעולם שמאמין לשטות הזאת? מה אתם אומרים? אולי באברבנל, תבדקו שם, אבל בעולם הרגיל אין. דרך אגב, אני גם מוכן לחתום שבאברבנל אין אחד כזה אפילו. כולם יודעו שלעולם יש בורא. רק מה, כשבאים אליהם ומדברים איתם על הבורא, הם מיד נרתעים, כי הם יודעים מה השאלה הבאה תהיה. אז אם אתה יודע שיש בורא, למה אתה לא שומע בקולו? אז הוא יגיד, מי אמר לך שאני לא שומע בקולו? אני מכבד אותו, אני מעריך את מה שהוא עשה בשבילי, אבל מי אמר לך שלשמוע בקולו זה ללכת אחרי הספר שלך? זה אתה המצאת.
אני לא אוכל את הלוקש הזה. ואתם הרבנים שאימם לכם, המצאתם ספר, נכון? יש כאלה שמדברים כך. פה לפחות אני שומע טענה, אז לפחות לא מדובר במטומטם, מדובר באחד שהוא בור, הוא לא למד יהדות, אבל לפחות הוא לא מטומטם. הוא מבין שלעולם יש בורא, הוא רואה את המוח, את העיניים, את החמצן, את כל מה שקורה פה, הוא מבין שיש בורא. אבל מי אמר שהבורא הזה קשור לדת שלך, או לדת המוסלמית, או לדת הנוצרית? מי אמר? זה כבר שאלה שאפשר לדון בה. עכשיו שרואים שהבן אדם לא שותה, הוא סך הכל חסר ידע, אז מביאים לו 4-5 ראיות מהתורה, שמשאירות שום ספק, אין יותר שום ספק, שהספר הזה לא יכול היה להיכתב על ידי אדם בשר ודם, אלא אך ורק על ידי זה שברא את כל העולם. עכשיו הוא מבין שמי שכתב את התורה זה שברא את הכל, והוא שולט בטבע, והוא נותן הבטחות ואקסיומות. זה בוודאי שאדם לא יכול היה להתחייב על דברים כאלה. עכשיו שרואים שאת התורה אדם לא יכול היה לכתוב, כל מה שנותר לנו לעשות זה לקרוא אותה. הבעיה של החילונים שאין אחד בארץ היום שקרא את התורה. אין אף חילוני שקרא את התורה ויכול להסביר אותה פירוש מילולי. אין באף מקום בעולם. אני אומר לכם, 30 שנה של ניסיון. יש הרבה חילונים שמנקחים את התורה, מנעצים את התורה, צוחקים על התורה, מבזים את התורה, אבל אין אחד שקרא את התורה. זה דבר מדהים, מדהים. אתה רוצה עכשיו לבוא ולהילחם באסלאם. אתה רוצה עכשיו להגיד שזה ספר מטומטם וזה לא מבורא עולם ואין כזה דבר, הנביא מוחמד זה הכל שטויות. לכל הפחות תקרא מה כתוב שם פעם אחת. עכשיו שאתה קראת, תביא ראיות שזה לא יכול להיות מבורא עולם. איך אתה יכול לבוא להתווכח עם מוסלמי על ספר שבחיים לא קראת? עכשיו שקראת, למשל, אני קראתי, לא את כולו, לא צריך לקרוא את כולו. מספיק שאתה רואה 4-5 עמודים ואתה רואה איזה דברים כתובים שם, אתה מיד מבין שזה לא מבורא עולם. עכשיו שאתה מבין את זה, אין טעם לבזבז את הזמן על שאר הספר. לא צריך יותר משתי טעויות. טעות שניים, אתה מבין שזה לא מבורא עולם. למשל, שמה כתוב שהמן ופרו הייתה להם פגישה, חשבו איך לעצור את אלוהי היהודים. הם העתיקו את זה מהתורה, רק היה להם טעות. המן זה כמעט 1,000 שנה אחרי פרו. טעו בתאריכים. זה לא מבורא עולם. בורא עולם לא כותב שטויות כאלה. דבר שילד בכיתה א' יודע בכל ישיבה. או שהם כתבו שמרים, אמא של יושקה, מרים, אמא של יושקה, היא אחות של משה ואהרון. טעות כזו מגוחכת. לא יודע אם לצחוק או לפנות. מרים, אחות של משה ואהרון, חיה לפני 3,400 שנה. מרים, אמא של יושקה, מתחילי הנצרות, חיה לפני 2,000 שנה. הם בלבלו בין שני מרים, הפכו אותה לאותה אישה. לפי הקוראן, משה רבנו הוא דוד של יושקה. אתם יודעים מי זה יושקה? יודעים או לא יודעים? יוד, שין ווו. איך יכול להיות שמשה דוד שלו, עם משה 1,400 שנה לפניו, 1,300 שנה לפניו, בספר מטופש, הכל יכול להיות. אתה רואה שיש שם טעויות. דרך אגב, הם עכשיו גילו אותי, התחילו לקחת קטעים מהדרשות שלי ולהפיץ את זה למיליונים. הצביעות שלהם היא נוראית. הם עכשיו לקחו קטע שאני אומר שלפי התורה, מי שעובד אלילים, עובד עבודה זרה, חייב מיטה. בין בזה יהודי, בין בזה גוי. זה גם נגד שבע מצוות בני נוח. אסור להיות עובד עבודה זרה. והעונש על זה הוא מוות. דרך אגב, זה אותו דבר בדיוק בקוראן. גם הם נלחמו ושרפו כנסיות ונלחמו בכל מיני עובדי אלילים. הדת המוסלמית שונאת עובדי אלילים. כל האיסיס הזה, כל הדש הזה שהולכים להרוג כל מיני עובדי אלילים, זה אך ורק בגלל שלפי אמונתם הנביא מוחמד אמר להם שאסור למחול ולסלוח לאלה שהם עובדי אלילים. אז הם יודעים שזה הדת שלהם, והם למדו את זה מהדת שלנו, והם מלמדים את זה במסגדים שלהם, ובסוף שרב יהודי אומר את זה, הם מראים את זה לעולם, תראה מה זה היהדות. הם אומרים שמי שעובד אלילים לא מגיע לו לחיות. נבל שכמוך. אנחנו רק אומרים את זה, אתם גם שוחטים אותם. אנחנו רק אומרים, אנחנו לא מוצאים אף עובד אלילים להורג. לא שמעתי על יהודי אחד שהלך להרוג מישהו שהוא עובד אלילים.
ראיתם פעם יהודי הורג סיני בגלל שהוא משתחווה לפסל? ראיתם פעם יהודי הורג הודי בגלל שהוא משתחווה לפרה? ראיתם פעם יהודי הורג נוצרי בגלל שהוא משתחווה לפסל של מריה? לא. יהודים רק אומרים הכתוב בתורה, אבל אף אחד לא הולך להרוג אף אחד. הם הורגים, שורפים, אונסים, שודדים, בסוף באים אומרים, ראית? היהודים אומרים שאסור לעבוד עבודה זרה, זה עונש מוות. הבנתם? ככה זה דתות של שקל. אבל אנחנו ברוך השם אין לנו תשתיות האלה, אז אני רוצה רק לשאול אתכם היום שאלה אחת בעיקר. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. מי יכול להגדיר לי את המושג דבקות? דבקות? מה זה דבקות? יש מצווה להידבק בהשם. איך נדבקים בקדוש ברוך הוא? הרי הגמרא אומרת, אש אוכלהו. לא איראני האדם וחי. עזוב להידבק. אדם לא יכול לראות אותי ולהישאר בחיים. למה? מי יודע למה? למה אי אפשר לראות את השם ולהישאר בחיים? מה הבעיה? מה הבעיה? אם אדם יראה את השם, למה הוא חייב למות? כי הנשמה שלו, הרי מה זה הנשמה שיש בתוכנו? חלק אלוה ממעל התעבר בה. שקדוש ברוך הוא ברא את הנשמה של אדם הראשון, הוא נפח, כתוב, ויפח באפיו נשמת חיים, מסביר הזוהר, שהקדוש ברוך הוא נפח חלק ממנו לתוך הנשמה. זהו, עכשיו הנשמה הזאת היא כבר לא ברת מוות. היא לא יכולה למות, היא חיה לנצח, אין לה מגבלות של זמן, אין לה מגבלות של מהירות, אין לה מגבלות של זיכרון, כלום. רק כשהיא בתוך הגוף היא מוגבלת. מכוח החוקים שבורא עולם קבע. ברגע שהיא יוצאת מהגוף, אין לה יותר שום מגבלות. אז עכשיו, כיוון שהבורא הכניס את הנשמה לגוף, והכניס בתוכה חלק אלוה ממנו, איך שהנשמה רואה את הקדוש ברוך הוא, הרי היא רוצה להישאב מיד למקום שממנו היא באה, כמו מגנט. מיד היא יוצאת מהגוף. לכן אין מציאות שאדם יראה את השם וישאר בחיים. הנשמה מיד רוצה להתאחד עם זה שנתן אותה. אז לכן הקדוש ברוך הוא אומר, לא איראני האדם וחי. אי אפשר כזה דבר. כשהוא יישאר בתוך גוף תמה, גוף חומרי, גוף מלא בצואה ולכלוך, חומרי, חומריות, שפתאום עכשיו הוא רואה את הדבר הזה שנקרא הקדוש ברוך הוא, והנשמה תישאר בתוך המקום התמה הזה. לא צריך, היא מיד נשלפת החוצה. טוב. עכשיו השאלה שלי אליכם, מה זה נקרא דבקות? הרי אתם הרבה הרבה מדברים על זה בחסידות, דבקות, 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 דבקות. בסדר, דבקות, אבל מה זה דבקות? איך נדבקים בהשם? מה, מוזיקה חסידית? תפילות? תהילים? מקווה פעמיים ביום? התבודדות בערים? צועק בג'ונגלים? אבא, נפלתי? מה זה דבקות? לימוד תורה, לימוד גמרא? מדיטציות, מה זה בדיוק דבקות? מה ההגדרה של דבקות? מה אתם אומרים? זה במידות של הקדוש ברוך הוא. לא להתייאש. המידות שלו. יש אנשים שמטבעם יש להם מידות טובות. אפילו כאלה חילונים, ישרים, טובים, בעלי חסד, לא מזיקים, אוהבים לעזור, ביישנים, כבר נולדו עם מידות טובות. מה זה אומר שהם דבקים בקדוש ברוך הוא? חלק מהם יגידו לך שהם אתאיסטים. סתם, אתם יודעים כמה גויים באמריקה, לפעמים אתה מתקשר לבנק, עונה לך איזה גוי, אתה לא מאמין איזה נימוס, איזה סבלנות, איך הוא מסביר, איך הוא לא מאבד את ההשתונות, ולא, חכה, תן נראה מה אני יכול לעזור לך, חכה שנייה, אני מצטער ששמתי אותך בהמתנה. אתה אומר, זה לא בן אדם, זה מלאך, חלל גוי, מה הוא, מה הוא, מה הוא? הוא יודע מה זה תורה? לא, מטבעו, בן אדם מאוד נחמד. מילה זה מילה, אני שולח לך, מחר זה יהיה אצלך, זה מגיע, אולי מתקשר למחרת, קיבלת, הכל בסדר, עובד, אם יהיה בעיה, תתקשר אליי, הנה המספר שלי. איפה יש כאלה אנשים? יש, טבעי, באופן טבעי, אנשים טובים. בואו רגע נראה, מה זה ההגדרה של דבקות? אולי נאמר, אני עכשיו מעלה כמה סברות, אולי נאמר מוזיקה מרגשת. גורמת לאדם להרגיש ככה התעלות רוחנית. אולי נאמר שמחה. שמחה. למדת עכשיו איזו סוגיה בגמרה, הבנת אותה לעומק, אתה מרגיש התרוממות רוח נפלאה. סטייפלר אומרים, אבא של רב חיים קניאבסקי, זצ"ל,
היה לו רוח הקודש והיה איש קדוש מאוד, גדול מאוד בתורה, וכשהוא היה מסיים איזו סוגיה, הוא היה מחזיק ככה את הגמרא, והולך מסביב לשולחן ורוקד ושר, התלמידים היו מתחבאים בחלון כדי לראות את המחזה הזה. טוב, שהייתה לו התרוממות רוח. האם נאמר שזו דבקות? מי דבק עכשיו בהשם? אחד ששומע איזה זמר טוב ששר שירי קודש, הוא מרגיש שהנשמה נשלפת לו מהגוף מרוב שהמוזיקה יפה, כינורות, זה, ככה הוא מרגיש שהוא עף לעולמות אחרים. או אחד שיושב במדבר עם איזה רוח נחמדה, עם ריח טוב, והוא ככה עושה מדיטציות. או אחד שעכשיו לומד איזה סוגיה, שובר את הראש ובסוף מבין. מה זה דבקות? אחד שמתפלל ובוכה ומדבר עם השם ומרגיש שהשם עכשיו קרוב אליו. אולי זה דמיונות. אתם מבינים מה אני שואל או לא? הרבה פעמים תשמעו דבקות, דבקות. איך האשכנזים אומרים? דבקוס. דבקוס, בסדר, דבקוס, אבל מה זה אומר? אז בואו נעלה כמה אפשרויות. א', אמרנו מוזיקה מרגשת. ב', שמחה. אולי בכלל זה עצבות. שעכשיו אתה בוכה, אתה מרגיש בכי, שברון לב. אולי זה נקרא דבקות. אולי תפילה זה דבקות. אולי לימוד תורה זה דבקות. מה אתם אומרים? עוד נחזור לשאלה הזאת. בואו רגע נדבר כמה שניות על איסורים, אחרי זה אני אחבר את שניהם. כולנו עוברים כרגע איסורים, נכון? גם אלה שלא מתו להם קרובים ישירים, או אנשים שמכירים באופן אישי. אבל הם רואים את המצב של העם, רואים את המצב של החיילים, שומעים את החדשות כל יום, אי אפשר להיות שמח. צריך להיות סדיס כדי להיות שמח. אפשר לשמוח בימים האלה? מי שיש לו לב יהודי, קשה לו בימים אלו לשמוח. אז יש לנו איסורים לכולם. מי יותר, מי פחות. כמובן, למשפחות השכולות ולמשפחות החטופים, אין מילים לתאר את רמת האיסורים שלהם, זה ודאי. אבל גם אנחנו, אמנם האיסורים שלנו הם לא ברמה שלהם, אבל אנחנו גם סובלים מאוד נפשית. סובלים נפשית, סובלים כלכלית, אלה שיש להם עסקים, מתמוטטים, חלק במילואים, העסק, בנו 20 שנה עסק, העסק מתפורר. משכנתאות, אנשים פוחדים, הולכים לאבד את הבית, עושים הוצאה לפועל כרגיל, כרגיל. הנה, ב-15 לחודש, איזה אחת פנתה אליי, ב-15 לחודש עומדים לקחת לנו את הדירה. הוצאה לפועל, ב-15 לחודש, לוקחים לנו את הבית. בית של 2 מיליון שקל, חייבים 110,000 שקל, ואין להם לשלם. זה 5% מערך הבית, לוקחים להם את הבית. איפה נשמע כזה דבר? כל הבית הם מפסידים. הוצאה לפועל. רק פה עושים כזה דבר. כל מקום אחר, אתה חייב לבנק כסף, הבנק מעקל את הבית, מוכר אותו, לוקח את מה שמגיע לו, נותן לך את העודף. פה הלך, הבנתי, אני מקווה שאני טועה, אבל אני הבנתי שהם לוקחים את כל הבית. מה? אני לא מבין, אז מה, 1,900,000 הם לוקחים לכיס פה רווח? על זה שמסכן אחד לא יכול לשלם? דברים לא נתפסים. אז יש הרבה אנשים שהם בצרות גדולות בימים אלה. מסכימים איתי כולם? כן. אוקיי. מה זה האיסורים האלה? עכשיו בא בן אדם לרב, עכשיו הרבה אנשים פונים לרבנים עם השאלה המפורסמת הזאת. מה זה כל הסבל הזה? מה זה כל האיסורים האלה? לאדם הפשוט, מה זה האדם הפשוט? אדם שלא יושב לומד תורה כל החיים. אבל הבית רגיל, עובד, קצת לומד, מתפלל קצת, טוב. לאדם הפשוט נאמר, לא מבינים למה יש סבל. קשה לי להגיד לך למה יש ככה, ולמה יש מוות, ולמה יש חטופים, ולמה יש בעיות כלכליות כרגע. לא יודע להגיד לך על איזה עבירות, על מה השם כועס, על מה הוא שלח לנו כזאת צרה, לא יודע. אבל דבר אחד אנחנו יודעים, זה התורה הבטיחה. כל מן דעביד רחמנה, לטב אביד. יש כלל ביהדות שבורא עולם לימד אותנו. כל מה שאני עושה, עושה לטובתכם. רק אתם לא תמיד תראו את זה ולא תמיד תבינו את זה עד תקופה הרבה יותר מאוחרת. כל מן דעביד רחמנה, כל מה שעושה הרחמן, לטוב הוא עושה. בסוף אנחנו נבין יום אחד שזה לטובתנו. אני אתן דוגמה אחת, יוסף הצדיק, גיל 17, אחים שלו זורקים אותו לבור, מוציאים אותו, מוכרים אותו לערבים, מגיע למצרים. מביאים לאבא שלו כותונת תבולה בדם של עיזים, הוא חושב שזה הדם שלו. דם של עיזים ודם של אדם דומים מאוד, גם בריח.
הוא בא לאבא שלו, אתה מכיר את הכותונת הזאת? תרוף תורף יוסף. צורה נוראית, יוסף מסכן, הוא לא יראה יותר את המשפחה, אבא, כלום, אמא, האחים שלו ככה עשו לו, עכשיו מוכרים אותו לארץ של האנשים הכי טמאים בעולם, מקום של כישופים, מקום של זנות, מקום של משכבי זכר, איש כזה קדוש, למד עם יעקב אבינו את כל התורה שלו, כל מה שיעקב למד בישיבת שם ועבר, העביר לבנו יוסף, פתאום תולשים אותו מהישיבה, זורקים אותו אצל הערבים, והערבים מוכרים אותו למצרים לזנות, מרוב שהוא היה יפה. יש מדרגה כרגע יותר קריטית מהמצב שיוסף היה בו, אותו גרוע ממוות. זה גם חטוף, כמו החטופים עכשיו. זה חטוף שהיה בישיבה לומד תורה, ועכשיו חטפו אותו, ומי יודע איפה הוא, מכרו אותו לזנות. ומי עוד עשה לו כזה דבר? לא ערבים חטפו אותו. אחים שלו חטפו אותו ומכרו אותו לערבים. עוד יותר כאב לב. תאר לך עכשיו איזה אחד קרא למחבל, אח שלך היה מתחבא, אח קורא למחבל, בוא נחמד, הנה אח שלי מתחבא שם, תלך תפוס אותו. מה יחשוב האח הזה עכשיו בשבי? איך אח שלי עשה לי כזה? רק על זה הוא חושב. יותר כואב לו על זה מאשר העצם החטיפה. זה מה שעשו לו האחים, כולם, פה אחד, מכרו אותו, זרקו אותו, גמרו לו על החיים. כרגע הוא אומר לעצמו, וואו, מה עשה לי הקדוש ברוך הוא? יושב 12 שנה במאסר והוא חף מפשע. 12 שנה, זה לא מאסר כמו פה, אגף תורני, פלזמה על הקיר, דרשות של רבנים, ששבש קצת. זה מאסר אחר, זה עם חיות אדם. מה זה מצרים? כל מיני עובדי אלילים, כל מיני סוטים, כולם שם בבור. אין כמו היום חשמל, מחשב, אני יודע מה, כל מיני דברים שיש להם, אוניברסיטה פתוחה, לקבל תואר. שכחו מזה, אתה בבור, חושך, חמש חושך, אתה עם מפלצות, בתוך בור, בתוך האדמה, 12 שנה, איסורי מוות. כל זה היה לצורך מה? להפוך אותו לאיש שכל הכסף בעולם מתחת לחותמת שלו. זה כל זה היה תהליך כדי להעלות אותו בגיל 30, להיות אחראי על כל הכסף של מצרים, וכל הכסף של העולם בא לו ליד. לא היה אחד שלא היה תלוי בו לאוכל. האיש הכי חשוב בהיסטוריה של העולם זה יוסף הצדיק. מעולם לא היה בן אדם ששלט בכל הכלכלה העולמית במשך 80 שנה כמו יוסף. אף פעם לא היה כזה דבר. אפילו בארצות הברית, הנגיד 4 שנים נגמר. מביאים אחר חדש. גם פה, נגיד בנק ישראל, כמה זמן? לא יודע, 4-5 שנים, מעיפים אותו, מביאים חדש. יוסף היה אחראי על כל הכסף בעולם 80 שנה עד יום מותו. מגיל 30 עד גיל 110. איפה היה כזה כוח? כל זה נהיה ממה? מה-12 שנה איסורים. וזה, יש לי 100 דוגמאות כאלה מהתנ"ך להראות לכם, דומות. שהיה ירידה לצורך עלייה. עכשיו, בזמן הירידה, אם אדם הוא לא בעל אמונה, לא מכיר שזה יד השם, חושב שזה הכל מקרה, הוא מת, הורג את עצמו. למה אני אבל? למה הייתי שם? למה לא באתי עוד 5 דקות? למה יצאתי מצד ימין? הייתי צריך לברוח מצד שמאל? רק המחשבות האלה גומרות עליו. אבל אם הוא יודע, אין, אני לא הייתי יכול להגיע לכאן, אלא אם כן השם החליט בראש השנה שאני אהיה פה שבוי. אז הוא יודע שעכשיו השם רוצה אותי פה, זה נחמה ענקית. אני סובל, אני רעב, קר לי, אבל אני יודע שהשם ככה רצה להביא אותי למקום הזה, זה לא מקרה. אם זה מקרה, אין מסכן יותר ממני. אני כזה bad luck. אם זה מקרה. אבל אם אתה יודע שהשם שם אותך פה, אתה עכשיו בפינה, אבא, אני אתן לכם דוגמה, אדם הולך ברחוב, בא אליו מישהו מאחורה, נותן לו מה זה מכה על הגב, בום! גמר לו על עמוד השדרה. הוא, איך אומרים, אדם עולה לו למוח, כבר הוא מכין את האגרוף, עומד להסתובב, לשבור לבן אדם הזה את העצמות. איך שהוא מסתובב, רואה את החבר הכי טוב שהיה לו בחיים, שהציל את חייו בצבא כמה פעמים. איציק! עכשיו הוא כבר עמד להכניס לו את האגרוף, מה קרה? וואו! איזה וואו, איזה הפתעה, חיבוקים, נשיקות, בחיות. הוא לא אומר לו עוד שנייה, הייתי מוריד לך איזה ימנית. מה השתנה בין הסיבוב לבין הזה שהוא ראה מי נתן לו את המכה? ההבנה שזה שנתן לי את המכה, זה אחד שאוהב אותי.
לפני שהוא ידע מי יכה אותו, הוא היה מוכן להרוג אותו. שהוא הסתובב וראה שהמכה זה החבר הכי טוב, אחד שמאוד אוהב אותו ועזר לו, וכל הכאב הזה נהפך לכלום. זאת אומרת, ברגע שאדם מבין שהסתירה שקיבלתי מבורא עולם שאכפת לו ממני, אמר לי איזה נער אחד בניו יורק, בן 16, אבא שלי שונא אותי. אמרתי לו, איזה שטויות אתה מדבר? אומר לי, כן, כן. אומר לי, אתה יודע מה עשה לי אתמול בלילה? הוא בא לחורשה על הגינה, תפס אותי שם קצת מעשן עם חברים באחד בלילה. צעק, משך אותי בשערות, הכניס לי סתירה. מה לא עשה לי? נשך אותי לאוטו, זרק אותי במושב האחורי, הביא אותי לבית, הכניס אותי לחדר, נעל את הדלת, אומר לי, שבוע אתה לא יוצא מהבית. אומר לי לחברים שלי, מילה, היו שם עוד 9 בחורים, מילה הוא לא אמר להם, כלום. לא צעק עליהם, לא שום דבר. אמרתי לו, שוטה שכמוך. מה אכפת לאבא שלו, שלך מהחברים שלו, יש לו צרה אחת, זה אתה. אתה מעניין אותו, הם לא מעניינים אותו. הוא בא והכניס לך פליק ומשך אותך בשערות כי הוא רוצה להציל אותך עכשיו לפני שיהיה מאוחר. עוד שנה אתה תהיה עמוד כבר, תהיה איזה מסומם ברחובות, הלך עליך. עכשיו הוא תופס אותך בתחילת הנפילה, נותן לך מכה, סתירה, מושך לך בשערות, זורק אותך לכלוב. כל הפעולות האלה זה אך ורק ראייה שהוא אוהב אותך. אם הוא היה מתעלם ממך כמו שהתעלם מהחברים שלך, סימן שלא מעניין אותו, אתה ולא הם, ומה שיהיה יהיה, זה לא מעניין אותו. אבל עכשיו שהוא ככה התנהג איתך והפליק לך כמה סתירות, אם היה לך שכל, היית מבין שזה אך ורק ראייה שהוא אוהב אותך. זה הסיפור של עם ישראל. סתירה פה, מכה שם, פה גרום פה, שואה שם, חורבן בית מקדש, עוד פעם חורבן. ערבים, מחבלים, איראן, חיזבאללה, כל פעם משהו חדש. כל דור ודור עומדים עלינו לחלותינו, והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. פעם היה איזה סופר רוסי מפורסם, קראו לו טולסטוי, שמעתם עליו? הוא לא פחות משייקספיר, טולסטוי. הטולסטוי הזה חקר את תופעת העם היהודי. זה לא ייתכן העם הזה. כל האימפריות בעולם הציבו לעצמם משימה לחסל את היהודים. אם זה פרעה של מצרים. אחר כך הפלישתים בזמן שמשון, אחר כך הבבלים, האימפריה הבבלית, אחר כך האימפריה הפרסית של אחשוורוש והמן, אחר כך היוונים, האימפריה היוונית, אחר כך האימפריה הרומאית, במשך השנים ארמנים, סלג'וקים, עותומנים, בריטים, ספרד ופורטוגל, גרמניה הנאצית, ועכשיו איראן, וגם רוסיה, כל המקומות שעינו יהודים, סיביר, רצחו אותם, מחנות, זה, כל המקומות ששם היו היהודים, היו אימפריות. אחרי שאו שהיהודים גלו או שמתו, מיד הקדוש ברוך הוא מחק את האימפריות האלה מהעולם, או שהוריד אותם לכלום. למשל גרמניה, מדינה רגילה היום, הם לא המדינה ששלטה כמעט בכל העולם. ספרד, בפשיטת רגל בכלל. מדינת עולם שלישי, כל שם קטסטרופה מה שקורה שם. שכבר לא לדבר שהמוסלמים כבשו להם כבר את הכל שם, לא נשאר להם עוד הרבה זמן. פורטוגל, מי בכלל יודע מי הם בכלל? סתם, לא נשאר מהם כלום. לפני 500 שנה הם שלטו, חביבי, ספרד ופורטוגל, הם היו האימפריה. גירו ספרד, גירשו את היהודים, השם מחק אותם. מאה שחומני בא לאיראן, הם הלכו 1,000 שנה אחורה, זו הייתה מדינה רביעית בעולם, סגסוג, עושר, נפט, יותר מפריס הם היו. גן עדן עלי אדמות, אלופי האומנות, מוזיקה, אוכל, שווקים, וילות, ארמונות, משרתים, מה לא היה להם? מה נהיה להם? קבוצה של היתולות שגנבו את כל הכסף, ורוב העם שם רעב, אין כלום, אין תרופות, אין... המחיר של המטבע שלהם ירד פי 100,000. היום אתה מוכר וילה ענקית באיראן בגודל של עיר, אתה לא קונה שירותים פה באשקלון, בכסף הזה. באשקלון פה, מקום שנופלים רקטות. שירותים באשקלון עולה יותר, הכסף שלהם אין לו ערך, כלום. הם ייצאו עכשיו מאיראן לעבור לאיזו מדינה, מה יעשו עם הכסף שלהם? כלום. אני לפעמים רואה בהדרשות שלי באנגלית, פתאום אני רואה תרומה 500,000. אני לא יודע איזה מטבע. אולי סוף סוף קיבלנו את התרומה המיוחלת. שם בגוגל את הסימן הזה,
$2. 500,000. $2. תארו לכם, יעני בן אדם עכשיו נותן מיליון מהמטבע הזה, זה $4. אפילו כוס קפה בניו יורק אפשר לקנות בזה. תראו מה המטבע שלהם שווה, כלום, של מדינות מסוימות. אין למטבע שלהם שום ערך. הפלא הגדול פה בישראל, המדינה עכשיו 4 חודשים במשבר קטסטרופלי. המדינה משקיעה עשרות מיליוני שקלים על המלחמה הזאת. מיליארדי שקלים, סליחה. עשרות מיליארדי שקלים. זה בלי קשר לנפילה בכלכלה, להכנסה ממיסים, להכנסה מתיירות. הכל כאן בנפילה דרסטית. מאות אלפים אין להם עבודה, מובטלים, אנשים במילואים, המדינה צריכה לשלם להם משכורת. מאירוע כזה, מדינות נמחקות. לוקח להם אחר כך 200 שנה לחזור למה שהם היו. אם זה נמשך עוד כמה חודשים, איפה המדינה תתמודד? היא לא יכולה מבחינה כלכלית להחזיק מעמד. פלא הגדול, השקל עולה. עולה! לא נתפס. היה 4.08 הדולר, ירד ל-3.60 ומשהו. 12% השקל עלה ביחס לדולר. לך תבין מה הולך פה. אין לזה הסבר. בדרך הטבע השקל היה צריך לרדת לשקל, שקל היה צריך להיות 1.5 שקל לדולר. לא קרוב ל-4. כי כזו נפילה דרסטית, מלחמה, הוצאות, מה, אתה יודע מה הולך פה, ועוד עם ההתקפות של החוטים, כל האוניות לא יכולות להביא לפה סחורות, הכל מתייקר. השקל היה צריך לרדת. וגם כן מדברים על זה שיורידו את הדירוג של ישראל, אלה מודיס, כל הסוכניות האלה, והשקל ממשיך לעלות. פלא פלאים. כאילו השם מראה לך, אני קובע. אל תחפש טבע עם עם ישראל. ישראל זה מעל הטבע. כל מדינה אחרת בעולם, המטבע שלהם היה מתרסק. תחשוב, יכול לקרות פה כמו שקרה במדינות אחרות. פתאום השקל יורד לכלום. אתה לא קונה בו כלום. אבל מה? פלא פלאים, הוא נשאר יציב ועוד אפילו עולה קצת. אז נחזור לעניין. אז הטולסטוי הזה שואל, מה הסוד של העם הזה? כולם ניסו לדכא אותו, כולם ניסו לרמוס אותו, כולם ניסו לחסל אותו, הוא חיסל את כולם, הוא עומד מעל כולם, הם נעלמו, והוא נשאר לנצח. מה הסוד נצחיותו? מסקנה, בורא עולם. יש להם את בורא עולם בצד שלהם, נכון? ככה הוא אומר. מי יכול להעיר על דבריו הערה? יש הערה אחת להעיר. אם הוא היה חי איתי, הוא הולך אליו, אומר לו, יש לך רק טעות אחת. כל מה שהוא אמר אמת, על האימפריות, הכל אמת, אבל יש לו טעות אחת. הייתה קצת מצננת לו את הקירור, מצננת לו את כל ההתלהבות, סליחה. נו, מי יכול להעיר הערה? כל מה שהוא אמר אמת או לא? אמת. כל האימפריות קמו עלינו? אמת. כולם נמחקו? אמת. מי הציל אותנו מהם? הקדוש ברוך הוא, אנחנו אומרים בהגדה. כל דור ודור עומדים עלינו לכלותנו, והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. כבשה אחת בין 70 זאבים, אומרים חז"ל. 70 זאבים זוממים על כבשה, כל רגע מישהו אחר תוקף, ואחרי שנים רבות הכבשה פה והזאבים לאט לאט כולם מתים. זה פלא גדול, לא? אבל יש דבר אחד שמצנן את כל ההתלהבות. הוא רק דבר אחד שכח, שמי שהביא עלינו מלכתחילה את כל האיסורים האלה ואת כל האימפריות האלה, שידבקו אלינו ויענו אותנו וימררו לנו את החיים, זה גם הקדוש ברוך הוא. למה הדבר דומה? אבא אומר לבן שלו, תשמע, אתה מורד בי, אתה עושה דברים לא בסדר, תדע לך, אם יהיה לך צרות ברחוב, אני לא אבוא לעזרתך יותר. די, נמאס לי כבר, הגיעו מים עד נפש. הבן אומר, אני אסתדר בלעדיך, עזוב אותי. שולח לו איזה בריון ככה, ככה איזה אחד עם קעקועים קצת בריון, שרירים קצת גבוה, אומר לו, לך שבור לו את העצמות, תן לו כמה מכות, אבל תדאג לו לקחת לו את הטלפון. אחרי שתיתן לו כמה סתירות, שהוא יתקשר אל האבא, תציל אותי, אני ארוץ מהר, תן לך כמה מכות ככה מזויף, תן לך כמה אגרופים, תיפול כאילו התעלפת, ואני אביא אותו הביתה. בקיצור, אחרי שקרה כל זה, האבא רץ, בום, נתן לה בריון איזה כמה אגרופים, הוא עשה הצגה, נפל על הרצפה,
הוא תופס את הילד, מכניס אותו לאוטו, בוא, שם לו קצת קרח וזה. וואו, אבא, אני מצטער, וואו, חטאתי, אביתי, פשעתי, תודה שאתה הצלת אותי וזה. אם הבן עכשיו היה מתברר לו בעוד חודש שמי ששלח לו את הבריון הזה זה האבא, מה היה קורה? היה רץ אליו בצעקות, בביזיונות, אתה לא מתבייש, ככה אתה עושה לי? איזה מין אבא אתה שולח לי בריונים להרביץ לי והיא משחק אותה שאתה מציל אותי? נכון או לא? אז מה נגיד? ציננתי את ההתלהבות או לא? מה אתם אומרים? ציננתי או לא? לא ציננתי. אני תפקידי לחמם את ההתלהבות, לא לצנן. אם אני אומר לכם משהו שנשמע כצינון, סימן שלא ירדתם לסוף דעתי. נו, אז מה, איך בכל זאת אני מחמם את העניינים ולא מצנן? מה אתם אומרים? כל זה נכון בתנאי שלא הוזהרנו מראש. אבל ברגע שאבא אומר, אני אכפת לי ממך, אתה בן שלי, בחרתי מכל העמים. אף אחד בעולם לא מעניין אותי אחוז ממה שאתה מעניין אותי. ולכן אני לא הולך לתת לך להיות פושטק. אני לא אתן לך להיות נרקומן, ואני לא אתן לך להיות גנב, ואני לא אתן לך להיות אנס, ולא אתן לך להיות רוצח, ולא אתן לך להסתובב כמו פושטק לבוש ברחובות עם גנים של הומלס, ועם כל מיני קעקועים של גויים. זה לא מקובל עליי. כל פעם שאתה תעשה את הדברים האלה, תחטוף. למה? כי אני אוהב אותך. ועכשיו שעשית משהו והשומר ראש שלי בא וטיפל בך, אין לך שום תלונות. אתה יודע שזה ממני. אבל אתה גם יודע שאני עזרתי אותך מראש, שזה מה שיקרה לך אם תחלל שבת. וזה מה שיקרה לך אם תמשיך לדבר כל יום לשון הרע ותיצור פה שנאת חינם. ותגרום כאן לחוסר אחדות. ושתעזור לכל מיני שונאי ישראל מבפנים למוטט אותנו. ותילחם בתורה ותילחם בבחורי ישיבות. ותרצה למגר את התורה ואת הישיבות, זה מה שאתה תביא עליך. זה עזרות מפורשות, פרשת בחוקותיי, פרשת כי תבוא. כל העזרות שם כתובות. רק מה הבעיה של העם? מעולם לא קראו את התורה. כשאני קורא את זה בדרשות, אנשים עמומים. מה? זה כתוב בתורה? כן, זה לא בביאליק, זה מהתורה הבאתי. מה, זה כאלה דברים ברורים כתובים בתורה ולא ידענו? איך זה שלא אומרים? התשובה היא, אתה באת ללמוד, אתה שולח את הבן שלך לבית ספר חילוני. מה ילמדו אותו שם? אין בכלל תורה שם. גם אם היה שם נגיד שעה שעתיים פרשת השבוע בבית ספר חילוני, מה, היום מלמדים אותו שזה דברי אלוהים? היום מלמדים אותו כאילו שזה אבא גוריו, שייקספיר, אני יודע מה. לא מלמדים שם שזה דברי אלוהים חיים, שזה תורה מלשון הוראה, זה ספר הוראות. איש בא לי עבור, אוי לך מיום הדין אם אתה תעיז לערער על דבר אחד ממה שכתוב בתורה. מה, ככה מלמדים? לא, להפך, עושים מסחרה מזה. ללמד לא נכון תורה זה יותר מסוכן מלא ללמד בכלל. אם בא חילוני, אומר, אני מהקיבוץ, שם לא למדנו תורה, לא יודע כלום. לא יודע מי זה נוח, לא, היה לי כאלה, לא יודע מי זה אברהם, לא יודע מי זה יצחק, לא יודע שום דבר. אני לא יודע כלום, בחיים שלא שמעתי דקה תורה. אדם כזה מאוד מאוד אפשרי לבסט אותו לאמת, כי הוא כלי ריק. כלי ריק אפשר להכניס בו מה שרוצים, אבל אדם שכבר לימדו אותו עקום. לך עכשיו תיישר את העץ שהוא גדל עקום. הבנתם, יש לך שתיל עכשיו רך, אתה יכול לנתב אותו. יש לך עץ שכבר גדל עקום, אתה יכול ליישר אותו? זה הבעיה. אני אגיד לכם סיפור שהיה לפני הרבה שנים, מעל 20 שנה, אמרו לי, תבוא, יש כאן איזה ניחום אבלים בניו ג'רזי. יהיו 150 חילונים. אתה פנוי היום? אמרתי, כן. תבוא, יושבים שם שבעה, יהיו שם מלא מלא חילונים, חברים של הזוג. אמרתי, אני בא, באתי באמת, היה מפוצץ, בית גדול, ככה כמו פה, מלא אנשים ישבו בצורת עיגול כזה, ככה, ישבו צמודים לקירות. נתתי שם איזה דרשה וזה. אחרי הדרשה באו לי איזה זוג אשכנזים, אקדמיים כאלה. בערך בשנות ה-50 ומשהו, 55, 60, משהו כזה. בעל ואישה. שלום, קוראים לנו כך וכך. אנחנו בשוק.
אנחנו בהלם, הלם טוטלי. מה? פעם ראשונה בחיים שלנו שמענו שיעור תורה. הם עוד מעט בני 60. פעם ראשונה בחיים שלנו שמענו שיעור תורה, ואנחנו נפעמים, איזה לשון ציורית, נפעמים, המומים, זה המרתק, לא ידענו. אנחנו מתביישים להודות, אנחנו אלה שהקמנו את מפלגת שינוי. ואז היה טומי, טומי, אבא שלי היה. כשראינו שאנחנו לא מצליחים להיכנס לכנסת, מסרנו את מפלגת שינוי לעיתונאי טוני לפיד. טומי לפיד נכנס, קיבל 15 מנדטים. אנחנו גדלנו בהרגשה שיש כאן כפייה דתית במדינה. פחדנו מזה. אבל עכשיו אנחנו רואים שהדת היא מאוד מעניינת. אנחנו פשוט בכזאת תמימות, אני הייתי בשוק. לראות אנשים עוד מתקרבים לגיל 60 והם בחיים שלהם לא שמרו דקה דבר תורה, איזה צער. תראו מה עשו לעם ישראל פה במדינה הזאת. דקה תורה הם לא שמרו בחיים. אמרתי להם, ממש ככה, פעם ראשונה אתם שומעים. הם כן, ודווקא היה יפה מאוד. אם היינו יודעים שזה ככה, אולי היינו פועלים אחרת. אמרתי, טוב, את הנעשה אין להשיב, בואו נראה איך אפשר לתקן. מה דעתכם לעשות אצלכם בבית שיעור שבוע הבא עם חברים ואני אבוא? אתה תסכים לבוא? כן. תזמינו את כל החברים. הזמינו את כל המי ומי. באתי, נתתי שם שיעור. זהו, הם כבר נעולים. מה צריכים לעשות? צריכים לשמור שבת. איך שומרים? טוב, מתחילים לקשר אותם. כמה שיעורים הם באו? חזרו בתשובה מלאה. תראו כמה הבורות היא מסוכנת. לא היה באנשים האלה רוע. אלה שהקימו את מפלגת שינוי שגמרה את הישיבות פה. עם לילה אלפי אברכים, חתכה להם את האוכל מהפה, לא היה להם מה לאכול לילדים שלהם, זה מהזוג הזה. ואם הייתם רואים איזה אנשים נחמדים הזוג הזה, הייתם, שערותיכם היו סומרות. אני תיארתי לעצמי איזה זוג מפלצות כאלה, כמו אלה שעומדים בתל אביב וצורכים בושה, בושה. כאלה טיפוסים. לא, לא, ממש לא. אנשים שבשלושה שיעורים הם השתנו לגמרי, מקצה לקצה. ואתם יודעים, אחרי זה הבחורה, האישה, תשמעו, תראו מה זה סיפור, תאמינו לי, זה רק שזה היה שווה לכם לבוא. היא באה, אומרת לי, תשמע, אני ואחותי, אין לנו אח. אבא שלי, כשהוא מת, לא ישבנו עליו שבעה. א', לא היינו דתיים בכלל, כמו שאתה כבר הבנת. וב', יום אחד אמא שלי אמרה שאבא שלי ברח לרומניה עם איזה גויה, ונטש אותנו, אז שניתי אותו. תראו, ילדות היינו, פתאום אומרים לך כזה דבר שאבא עזב את האמא והילדים וברח עם איזה גויה לרומניה. כעבור כמה שנים הגיע נציג משרד הביטחון לביתנו והודיע לנו שאבא שלנו היה סוכן מוסד, מרגל ברומניה. רומניה הייתה מדינה קומוניסטית, היה שם איזה נאצי אחד בשם צ'אוצ'סקו, שהיה גם קומוניסט רציני, ומענים שם אנשים. מתברר שתפסו את אבא שלה, שהוא היה מרגל, הכניסו אותו לאיזה כלא, פיצצו אותו יום ולילה במשך כמה שנים, עד שהוא מת מהעינויים. זה מה שקרה לו. אחרי כמה שנים זה הותר לפרסום, באו, הודיעו להם שאבא שלהם לא ברח עם גויה ולא כלום, פשוט היה במשימה והוא נתפס, זהו. עכשיו היא באה אומרת לי, תשמע, עברו הרבה שנים מאז, כבר 17 שנה, ולא ישבנו עליו שיבה, מה אתה מציע לעשות? שמעתי בדרשות שלך שזה חשוב להגיד קדיש, אנחנו לא אמרנו קדיש, לא כלום. אמרתי, אין לכם אח. גם ככה, אם היה להם אח, הוא מסתם המחלל שבת, לא יודע אם הוא בכלל מאמין בבורא ואוכל טרפות. קדיש שלו לא שווה כלום, לא עוזר שום דבר לנשמה. אז אמרתי לה, טוב, לפחות תיתנו כסף לאיזה בחור ישיבה הצדיק, כמה שאתם יכולות כל חודש, הוא יגיד עליו קדיש שנה. כן, כמה שאת יכולה תשלחי. מה אכפת לבחור ישיבה? יגיד עליו קדיש, תנו לו קצת כסף, זה טוב לו. התחילו לשלוח, שלחו 100 דולר, שלושה חודשים. 100, 100, 100. זהו. שלושה חודשים. כעבור שלושה חודשים, מהרגע שהבחור התחיל להגיד עליהם קדיש, היא מתקשרת אליי יום שישי בבוקר,
כולה ברעידות. אתה רב, אתה לא מבין מה קרה, מה? אבא שלי בא לי בחלום הלילה, אחרי 17 שנה, רבותיי, אומר לה, את מצילה אותי, אל תפסיקו, את לא יודעת כמה סבלתי עד עכשיו. תמשיכו, תמשיכו, תודה רבה על הכל. באלמי, עשיתי חשבון, אבא שלה היה עובד של צה"ל, של הצבא, של משרד הביטחון, מגן על מדינת ישראל, לא? אז חייל הוא, חייל, בפורמט של מרגל, מה זה משנה, אבל חייל. ומת בעינויים. מי יודע, אני לא יודע כמה זמן העינויים, חודש, 7 חודשים, 2 שנים, לא יודע, מהסיפור לא הבנתי כמה שנים עינו אותו עד שהוא מת. אבל הוא מת בעינויים. והוא היה 17 שנה סובל בגיהנום, עד שהתחיל הקדיש עליו 3 חודשים. אז הוא בא, אומר לה, את לא מבינה כמה סבלתי עד עכשיו. אתם מצילות אותי. מה זה מצילות אותה? היא ואחותה שילמו אותה הקדיש. קדיש, רבותיי, אני אומר את הקדיש, זה יכול להציל בן אדם מייסורי מוות, אבל זה בתנאי שאדם כשר אומר את הקדיש. אם אדם שמורד בבורא עולם בא לבית כנסת ואומר, התגדל והתקדש שמי רבה, מה השם סובל את הצביעות הזאת? אתה יורק עליי ואתה בא לשבח אותי אחרי דקה, מה השטויות האלה? אין כסף לבחור צדיק שהוא יגיד קדיש. מצד שני, זה טוב גם שהמחלל שבת הזה יבוא לבית כנסת ויגיד קדיש. אף על פי שהקדיש שלו לא עוזר כלום, מתוך שלא לשמה בא לשמה. הרבה יהודים חזרו בתשובה בזכות הקדיש על ההורים. התחילו לבוא לבית כנסת, שמעו דרשות, התחילו להכיר דתיים, ומתוך זה חזרו בתשובה. לכן אני אף פעם לא אומר להם, אל תגידו. אף על פי שהקדיש שלהם לא עוזר כלום. אבל טוב מאוד שיבואו להגיד, לא בשביל ההורים, בשביל עצמם. בשביל ההורים טוב שיתנו כסף למישהו שומר מצוות בן תורה שהוא יגיד. אבל חוץ מהמישהו הזה שהם בעצמם יבואו. א', זה כיבוד הורים, אז הם מרוויחים מצווה. שכיבוד הורים זה גם אחרי שהם נפטרו, לא רק בחייהם. אז קודם כל הוא מרוויח מצווה. ודבר שני, הוא מתחיל להגיד קדיש, הוא מתחיל להכיר אנשים בבית כנסת. אתם יודעים, הוא שומע דרשות, שבת, בין מלכה לערבית. לאט לאט הוא מתעניין, שמים דיסקים, שמים כל מיני ספרים בבית כנסת, לוקח, קורא, בסוף הוא נתפס. יש כאלה אלפים. מתי חזרת בתשובה? שאמא שלי נפטרה, שאבא שלי נפטר, ככה הם אומרים. התחלתי לבוא לבית כנסת ומתוך זה נשארתי שומר כבר וכו'. אז בואו רגע נחזור לעניין. אז אמרנו, אדם פשוט ששואל עלינו, ששואל על האיסורים, מה השם רוצה, מה הוא שולח לי את כל המכות האלה, מה עובר עליי, מה אומרים לו? כל מן דעביד רחמנא לטב עביד. יבוא יום ואתה תבין שכל זה על טובתך. אל תבעט, אל תכפור, תגיד לקדוש ברוך הוא תודה על הכל, אני מודה לך שזה רק זה, ותראה שבסוף יהיה לך ישועות גדולות. אבל אדם שהוא בעל שיעור קומה, למדן, בן תורה, יושב שנים ולומד, מה נאמר לו על האיסורים? מה תכלית האיסורים? לאדם הגדול נאמר שהאיסורים עכשיו, כן? הם עליית מדרגה בעבודת השם. עליית מדרגה בעבודת השם. למה? שהמטרה שהשם שולח לך כרגע את האיסורים, זה שאתה תדבק בו. מתוך האיסורים, שנאמר דוד המלך אומר, ואני קרבת השם לי טוב. שאני זוכה להתקרב מאוד לקדוש ברוך הוא על ידי כל האיסורים האלה שאני עובר, אז אני מרגיש בטוב האמיתי. ואתם הדבקים בהשם אלוקיכם, חיים כולכם היום. נחזור לשאלה ששאלנו, אז מה זה דבקות? כולנו רוצים להידבק בהשם, מי לא רוצה כזה דבר? שימו לב להגדרה. ההגדרה של דבקות היא סילוק הדברים שגורמים להסך הדעת בעבודת השם. מה הסיבה שכולנו פה הם לא מינימום הבבא סאלי? במה הוא היה שונה מאיתנו? שכל הזמן הוא היה דבוק בתהילים, בגמרא, בתורה, בקדושה, היה אוכל כמו ציפור, היה שוקל 45 קילו, מחוסרי כמו אישה מכף רגל ועד ראש, מקווה כל יום, ייחודים, כל דבר שהוא אוכל, הכל ייחודים, שמות של מלאכים, מה הסיבה? למה אנחנו לא ככה? ויתור על
אני מדבר על אלה שכבר באו לישיבות, לומדים, קראו קצת ספרים, רואים מה זה תורה, יודעים שזה אמת. למה אנחנו לא ככה? למה אנחנו עדיין מתעניינים בשטויות, זה מתעניין בספורט, זה מתעניין בפוליטיקה, זה מתעניין בכל מיני דברים שקורים בעיר? מה ההבדל בין אלה, האנשים הגדולים, הרב בן ציון, אבא שאול, וכל הרבנים הקדושים שהיו פה, הרב אלישי וכו', ואנחנו, איך אומרים, בקושי דתיים. מה אתם יכולים להגיד? הם דתיים בתורה. אחד נותן פחס למחשבות ואחד מעיף את המחשבות. אבל גם אנחנו, יש היום אנשים שלומדים תורה הרבה שעות ביום, והם עדיין לא בבסלי, והם גם לא מתקרבים אפילו בקדושה שלהם. בסדר, אברכים. לומדים, ברוך השם, הלוואי עלינו, כן, לומדים 12 שעות ביום, משקיעים בתורה, אין להם טלוויזיה, אין להם סמארטפון, אין להם את כל הדברים האלה. אבל עדיין, מה, הוא ברמה של הבבא סאלי? הוא ברמה של הרב אלישיב? לא. בקדושה, במסירות נפש עבור התורה, הם לא מגיעים למדרגה הזאת. מה הסיבה? יש דברים שמסיחים את דעתם. כל מיני דברים שמסיחים את דעתם. אחד, חלש באמונה. יש לו בעיות בפרנסה, פה עם הבן, עם הבת, עם האישה, כל מיני דברים שההורים, ההורים של אשתו, הדברים האלה לוקחים ממנו אנרגיות. כיוון שהוא לא מסור 100% לתורה ולא משליח את הכל על השם, ממילא כל יום שולחים לו הפרעה חדשה. פעם קופת חולים, פעם יש לו זה, פעם התעלף, פעם פה, פעם הילד, כל פעם משהו חדש. כל הדברים האלה שמסיחים את דעתו, מונים ממנו את הדבקות בהשם. תשמעו עוד פעם, אני קורא לכם את ההגדרה. סילוק הדברים שגורמים להסך הדעת בעבודת השם. כל הסך הדעת פוגם בדבקות. נמצא שמצבו הטבעי של האדם הוא להיות דבוק בהשם. זה המצב האורגינל. הנשמה שלך צריכה להיות דבוקה בצור מחצבתה, במקום שממנה היא באה. אז מה גורם לפירוד? מה גורם לפירוד? דברים שמסיחים את הדעת. הרי כתוב שיוויתי השם לנגדי תמיד. נכון? כותבים בבתי כנסת שיוויתי השם לנגדי תמיד, כותבים בדרך כלל הפרוכת, בהרבה מקומות אתה רואה בבתי כנסת, שיוויתי השם לנגדי תמיד. זה פסוק מתהילים. זאת אומרת, דוד המלך מצהיר שהשם כל הזמן מול העיניים שלו. אין לו רגע של הסך הדעת. כשהוא אוכל, כשהוא שותה, כשהוא הולך ברחוב, כשהוא לומד, כל שנייה הוא מרגיש, הנה השם עכשיו לשם מולי, ואני עכשיו פועל ממש בפניו. ככה הוא מרגיש שזה מוחשי. אם זה לא היה אמת, זה לא היה בתנך. אין שקרים בתנך. כל פסוק בתנך, מבראשית עד סוף התנך, 24 ספרים, הכל דברי אלוהים חיים. אין שם מילים שהשתרבבו מאנשים או שמכל מיני מקורות זרים. אין כזה דבר. יש תהילים, זה, דרך אגב, אחרי התורה, תהילים זה הספר הכי חשוב שנכתב בהיסטוריה. יש את התורה, אחרי 5 חומשי תורה, מה הספר הכי חשוב? תהילים. בלי תהילים לא היה עם ישראל היום. כמה מיליונים של מיליונים קראו ובחו וקראו תהילים. דרך אגב, חצי מהגמרא, הלכות, לומדים על הקדוש ברוך הוא, הכל זה פסוקים מתהילים. תראו בתלמוד, מביאים לך פסוק מפה ופסוק משם. מה זה שיוויתי השם לנגדי תמיד? אפשר להגיע לכזו מדרגה? תשמעו טוב. פעם איזה אחד בא לרב, לאיזה אדמו"ר, אומר לו, כבוד הרב, אתם הדתיים פנאטים. איך אפשר להיות שיוויתי השם לנגדי תמיד? אתה מאמין שיש כזה דבר? אתה באמת מאמין שבן אדם יכול כל החיים שהקדוש ברוך הוא יהיה לידו לנגד עיניו? עזוב אותנו מהסיפורים, כבוד הרב. אתם אוהבים להגזים. אמר לו הרב, אני יכול גם להדגים לך שזה אפשרי. אומר, כן, אני מאוד רוצה לראות. הרב קרא לאיזה שני בריונים, באו מהצד, תפסו אותו, תביאו אותו איתי לנהר. מה זה? הלו, כפייה, שתוק. שאלת שאלה, תקבל תשובה. מביאים אותו לנהר, מושכים אותו בכוח לתוך המים, הוא צועק, הצילו. עומד שם הרב על שפת הנהר, עם האצבע, עושה ככה, שני הבריונים תפסו את הראש של הבן אדם, בום, דוחפים את זה לתוך המים.
ההוא מנסה לצאת, לנשום, ככה איזה 20 שניות, הרב מסמן, תרימו אותו, מרימים אותו, ההוא ככה מושך סחיבת אוויר, תוריד, מורידים אותו, מעלים אותו, ככה חצי שעה, מטביעים אותו, מטביעים אותו, חצי שעה, כל פעם הוא רק נושם, עוד פעם יד מכניסים אותו, אחרי זה אומר, טוב, תעזבו אותו. אז ההוא ככה, לוקח לו איזה כמה דקות, עד שהוא מחזיר את האוויר, מה זה פה, אתם מטורפים? אומר, שאלת שאלה, קיבלת תשובה, לא? מה זה, איזה תשובה זאת? אומר, אתה לא פיקח, אני רואה. אתה שאלת מה זה שיביתי השם נגדי תמיד, ואני התגמתי לך. אומר לו, איך בדיוק התגמת לי? אומר לו, תשמע, כשהכנסנו אותך לתוך המים, אתה ברוך השם איש עשיר, יש לך מפעלים, יש לך חנויות, יש לך נדלן, יש לך אישה וילדים וחברים, שהיית מתחת למים. חשבת על אשתך? לא. על הילדים? לא. על העסקים? לא. על הנדלן? לא. על הבניין החדש שאתה עומד לקנות מחר? לא. על מה חשבת? אוויר! יהיה לך אוויר או לא יהיה לך אוויר? זה כל מה שעניין אותך. כל שאר הדברים הפכו למשנים לחלוטין, חסרי משמעות. כרגע, עכשיו בראש מעייניך רק דבר אחד, האם אני אקבל אוויר כדי לשרוד, או שאני הולך למות פה? נכון שזה כל מה שחשבת? אומר, וואלה, כן. רק על אוויר חשבתי. אומר, הקדוש ברוך הוא, בשבילנו זה אוויר. אין לנו שנייה, דקה בלעדיו, זה החיות שלנו. לכן כל דבר, כל פעולה, זה השם, השם עשה, השם אמר, מותר, אסור, כל שנייה מותר, לגעת, מותר בשבת, מוקצה, לא מוקצה, זה מותר לחמם, אסור, מותר לגעת, בשינוי, עם המרפק, כל רגע חושבים. למה? השם כל שנייה זה החיים שלנו. כי הם חיינו ואורך ימינו, ואתם מדבקים בהשם אלוקיכם, חיים כולכם היום. מה זה חיים? ומי שלא דבק בהשם לא חי? כלבים לא חיים? נאצים לא חיים? מחבלי החמאס במנהרות כמו אכברים, אבל חיים? אל תדאגו, טוב להם. הם הכינו לעצמם כל מה שהם צריכים. התכוננו ליום הזה, בנו לעצמם עיר עם מיטות ועם ברזים ושירותים ואינסטלטיה ומתאר אוויר ודלתות שמסגרות נגד שיטפונות. כל. כל הם עשו לעצמם. השקיעו שם עשרות מיליארדי דולרים במנהרות האלה. זה לא סתם איזה מנהרה, מישהו עכשיו חפר לך סתם, אתה ככה עם בטון. שמו חשמל, תשתיות, שירותים, אסלה, ניקוז, מה שאתה רוצה שם. הם יכולים לחיות שם 10 שנים, לך תמצא אותם עכשיו. בקיצור, כל כלב חי, כל נאצי חי, כל מחבל חי. מה זה אתם הדבקים בהשם אלוקיכם חיים כולכם היום? העובדי אלילים לא חיים. זה שמשתחווה לפרה, הוא לא חי. זה משתחווה לבודה, הוא לא חי. חסר כאלה שחיים. מה הפירוש לא חיים? הרשעים הכי גדולים במדינה עברו את גיל 90. כל מיני פוליטיקאים ארורים שהביאו עלינו חורבן, את הסכם אוסלו ודומיהם. חיו עד גיל 90, אז מה אתה רוצה? מה זאת אומרת, אתם הדבקים בהשם אלוקיכם חיים כולכם היום? תשובה, כל מקום בתורה שכתוב חיים, הכוונה לחיי נצח. לא חס וחליל לחיים בעולם הזה. בעולם הזה אין חיים, יש רק מוות. כדור הארץ אין חיים, כולם בתהליך של מוות. מהשנייה שהתינוק יצא לאוויר העולם, הוא מתחיל למות. יש לו בטריה של 100%. היא תרד ב-30 שנה, 50 שנה, 70 שנה, 90 שנה. כל אחד עורך בטריה שונה. הבטריה עולה, מהשנייה שנולדת אתה מתחיל למות. אתה לא מרוויח חיים, אתה מפסיד חיים. לכן ביהדות לא חוגגים יום הולדת, זה שטות. מה אתה עושה יום הולדת? פרוע עשה יום הולדת. עכשיו בן אדם בן 50, נהיה בן 51. יום הולדת לאבא. מה יום הולדת? התקצרו החיים שלו. מה יום הולדת? שהבטריה של הטלפון שלך יורדת, אתה שמח או עצוב? וואו, עוד מעט אני אשאר בלי GPS. אתה תקוע עכשיו באיזה מבול בצפון. הבטריה מראה 2%. עוד 5 דקות, 1%. כבר, אתה יודע, מראה לך שמה, אתה אומר, וואו, אם עכשיו זה נכבה לי פה ואני בג'ונגלים פה, אני לא אצא מפה שבוע. אז אתה בלחץ, אומר, בוא נעשה יום הולדת. ירד עוד 1%. שמח שהגיע לגיל הזה. שמח, יפה. תראו, יש הרבה דברים שאנשים עושים ללא מחשבה.
לפעמים אני מאיר קצת את המחשבה שלהם, אומרים, וואלה, אתה צודק, מה בכלל אני עושה מסיבת יום הולדת? צריך לפקוד, עוד שנה הלכה. הבן איש חי אומר, צריכים לחגוג את יום המילה. כשזכית להיות יהודי, עשו לך ברית מילה. היום זה היום שזכיתי בו להיות יהודי, אז אני חוגג את היום הזה שמה עולה אותי, כאילו מהיום השמיני והלאה. בסדר, בסדר, זה כבר לפחות מבינים את ההיגיון. בכל אופן, זאת לא הנקודה. בתורה יש פסוק בספר יחזקאל, תשמעו אותו מה כתוב שם. חי השם, השם נשבע בשמו, כי לא אחפוץ במות המת. אני לא חפץ להמית את המת. מה אני כן חפץ? כי אם בשובו מדרכו הרעה, וחי. כל מה שאני מעוניין זה שהוא יחזור מדרכו הרעה, שהכוונה יחזור בתשובה. ושבת עד השם אלוקיך ושמעת בקולו, ואז הוא יחיה, אבל עכשיו הוא גם חי. אני לא חפץ, שהקדוש ברוך הוא מסביר שהוא נתן עונשי מוות בתורה. נכון, מות יומת, מות יומת. אומר, אני לא באמת מעוניין להמית את המת. איך אפשר להמית את המת? יש עכשיו מת פה, חברת קדישה, מישהו בן לא סתירה, קום, קום, אל תעשה לנו הצגות. קום! מה אתה עושה? תנסה להעיר אותו. אפשר להמית את המת? אפשר להחיות את המת? גמרנו, מת, מת, מה הסיפור? מה זה לא אחפוץ במות המת? כי אם בשובו המת, אני רוצה שיחזור בתשובה המת, כדי שיחיה. מה זאת אומרת? הוא כבר מת, מי יכול לחזור בתשובה בקבר? משמע, למי הקדוש ברוך הוא קורא מת? לחילוני, חביבי. זו האמת הכואבת. חלל שבת נחשב מת. הוא לא מקושר אליי. מנותק ממני, אז הוא מת. אבל הוא חי, בועט, נושם, אוכל, נהנה, משחק כדורגל, מאמר קצת בקזינו, נוסע בטיולים, בסירה שלו בכנרת. כל זה זה בבלט. כל זה זה בגדר מת, כי הנשמה שלו לא יונקת מצור מחצבתה, הוא מנותק ממני. זה מה שכתוב על שבת, אותי בני וביניכם, ברית עולם. ושמרו בני ישראל את השבת, לעשות את השבת לדורותם, ברית עולם, ברית נצחית. זה הברית, זה עד קיעת כף. אתה רוצה להיות בן שלי? אתה רוצה חיי נצח? אתה תהיה מסור אליי או שתבגוד בי? מה, חס וחלילה, לא יבגוד, תן יד. בוא, נעשה ברית. אחרי 5 דקות מורד בהשם. אוף, דתיים, אוף, ישיבות, אוף, שבת, אוף. הבטחת בהר סיני שלא תבגוד בי. הרבה אנשים לא שמים לב. אתם אומרים מסתמה כל יום, 3 פעמים ביום, שמע ישראל, נכון? שמע בבוקר, שמע בערב, בערבית, ושמע של, על המיטה. 3 פעמים ביום, לפעמים 4. לפעמים אתה פוחד שלא תספיק להתפלל שחרית בזמן, אתה אומר קודם כל אחד בבית, ואז אתה בא לבית כנסת, זה כבר נהיה 4 פעמים, 3, זה מן הדין, 3. 3 פעמים קריאת שמע. איך מסתיים 3 הפרשיות? פסוק, אני השם אלוקיכם, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, להיות לכם לאלוקים. את הקטע הזה הרבה לא שמים לב. כולם אומרים, מה, אני השם אלוקיכם, יפה, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים. טוב מאוד, הוצאת אותנו בית עבדים, שחררת אותנו מעבדות לחירות, נתת לנו את התורה, בחרת בנו להיות בנים, הכל טוב ויפה, אבל יש עוד המשך לפסוק, את זה לא שמים לב. כל הסיבה שהוצאתי אתכם ממצרים, זה להיות לכם לאלוקים. רק בשביל זה. אם לא זה, מי היה מוציא אתכם בכלל ממצרים? הייתם עובדים שם בין המצרים, מתבוללים איתם, נגמרים איתם, נגמר הסיפור. כל הסיבה שהפכתי את הטבע ואת העולם, דם, צפרדי, הכינים, קריאת ים סוף, מכת בכורות, מן, כל זה היה עבור מה? שאני אהיה לכם לאלוקים, ועכשיו אתם בועטים בי? המחבלים הארורים, השרצים, הנאצים, הארורים האלה, כל מילה שנייה, השם גדול, השם גדול, ואתם מורדים בי?
ממלאים את תל אביב בכל מיני סוטים וכל מיני אנשים שמורדים ומקללים את הדת, באים ביום כיפור עם בחורה עם בגד ים בתפילת נעילה, עומדת שם על הבמה בזמן שאנשים דתיים באים להתפלל תפילת נעילה, אתם לא מתביישים, זה מה שאתם עושים, אחר כך אתם שואלים איפה אני הייתי בשביל אוקטובר. טמטום פה הוא ממדרגות שאין דוגמתם. אבל זה לא טמטום, זה בורות, יש הבדל. יש אנשים יודעים אמת ומטומטמים. פה אנשים לא יודעים את האמת, לא יודעים כלום, לא יודעים מה זה תורה, הם החיים לא קראו את התורה, רק שטפו להם את המוח בשנאה נגד הדת. זה כל... דור חדש גידלו פה של עשבים שוטים. אני אומר לכם רבותיי דברים שאתם תחשבו שאני איזה מדומיין, אבל אני ברוך השם, מי שמכיר אותי יודע, אני לא אומר משפט אלא אם כן אני בטוח בו. גם מה שאמרתי על הבוגד הזה שהוא לא יהודי וזה, גם זה אמת לעמיתה 100%. זה שהבית משפט השונא תורה פה רואה רב ורואה נבל כזה ומיד מחליט לקחת את הצד שלו ולא מעניין אותו מה הרב יש לו להגיד. אכפת להם מה התורה אומרת? אכפת להם מה זה בכלל יהדות? הרי במדינה הזאת עד היום לא קבעו מי הוא יהודי. בתורה כתוב מי הוא יהודי. והם עוד דנים בכנסת 70 שנה מי נחשב יהודי. אז זאת אומרת, בורא עולם הוא סתם קליפת השום. אנחנו נחליט מי יהודי. בורא עולם קובע, יש כזה דבר יהדות, יש כזה דבר תורה, יש כזה דבר ארץ ישראל, יש כזה דבר בית מקדש, יש כזה דבר שבת. הם אומרים, זה לא מעניין אותנו. אנחנו נגדיר מי יהודי. איזה יופי. אתם מבינים? זה כמו שעכשיו אני בא לקורס טייס, אומרים, אתה צריך ככה וצריך ככה, צריך לעבור מבדקים ולבדוק לחץ, שלא יהיה לך דם מהשיניים ולא דם מהאוזניים, עושים לך מבדקים, לחץ, וככה, ורואים אותך איך... עזבו, עזבו שטויות. אני אחליט מה זה טייס. אני בא עם הסטייק שלי, עם הסיגר, עזבו אותך, אל תבלבל את המוח, מבדקים, לחצים. אני אחליט מה זה טייס. אתה תחליט בבית שלך, לא פה. אני אחליט לכם מה זה טייס. לא אתם, אנחנו 40 שנה מלמדים טייס. מהיום והלאה אני מחליט. הרי עשו ממני בדיחת השנה, מי אתה בכלל? מה, אתה יודע לטוס? לא, אני לא יודע בכלל מה זה. אבל אתה תחליט מה זה טייס. ככה החליטו פה, אנחנו נגדיר מה זה יהודי. אז בכל אופן, אומר לך הקדוש ברוך הוא, אני השם אלוקיכם, אשר הוצאתי אתכם ארץ מצרים, אך ורק בשביל סיבה אחת, למה? להיות לכם לאלוקים, לא שתמרדו בי. ואני אומר לכם דבר אחד, ואני יודע שזה שמה קצת קיצוני, אבל תבדקו אותי, אני מוכן להיבדק. אני הרבה פעמים מתווכחים איתי כל מיני אינטלקטואלים. הם חושבים שבגלל שהם היו באוניברסיטה, תואר ראשון, תואר שני, לפעמים גם למדו בחול, שתלמויות, כל מיני קצינים למיניהם, גנרלים, רמטכ"לים וכו', דוקטורים, עורכי דין, שופטים, כל מה, מכל הסלטה והשמנה של המדינה הזאת. אז ממילא הם עדיפים על העמך, ככה הם חושבים, כי יש להם תואר. ואני אומר לכם שהם לא יודעים אפילו לקרוא. אני אומר לכם, ותבדקו אותי, אני מוכן לעשות לכם ניסיון מול המצלמה בשידור ישיר. תביאו לי את כל מי שאתם רוצים, דוקטורים, עורכי, מי שאתם רוצים, מהנדסים, רמטכ"לים, ואני אוכיח לכם בחמש דקות שאחד מהם לא יודע לקרוא עברית. תנסו אותי. הנה, אני זורק לכם אתגר. אם יש פה מישהו שרוצה לערער עליי, שיבוא עכשיו, אני אתן לו לקרוא דף אחד ברמב״ם, תראו שהוא עושה 50 טעויות. אם אתם לא מאמינים לי, תלחצו ביוטיוב, הרמטכ"ל גדי אייזנקוט אומר קדיש על בנו, מסכן, הבן שלו מת לא מזמן, נפל במלחמה, אז הלב נשבר לראות כזה דבר, אב אומר קדיש על בנו, כמובן זה שובר את הלב של כולם, אבל אני, הלב שלי נשבר באותו יום פעמיים. פעם אחת על האסון שקרה לו, ופעם השנייה שראיתי איך הוא קורא את הקדיש, הוא לא יודע לקרוא. ואז הבנתי לעצמי שזה שהחיים של כולנו היו בידו, לא יודע א' ב', לא יודע לקרוא. אני אומר לעצמי, איך זה ייתכן? זה היה מפקד של כל הצבא, הצבא הגדול הזה בכל העולם. לא יכול לקרוא עם נקודות מהסידור, כל מילה טעות. והיו לי כאלה דוקטורים. אני אומר לו, תראה, אתה לא קראת מעולם את התורה, ואתה כבר יש לך, גיבשת את דעתך נגד התורה.
מילא היית קורא את התורה והיית מבין על מה אתה מדבר, אתה רק מדבר שטויות, דברים שלא קשורים, סתם למדת את זה מכל מיני עיתונים וכל מיני אולפנים שמונניים למיניהם, אתה בכלל לא יודע מה זה תורה. ואז אני אומר, עזוב תורה, מילא היית יודע לקרוא, אז היה על מה לדבר. אני לא יודע לקרוא, יש לי תואר שני, מה אתה מדבר? אני ככה, אני מורה, אני עברתי קורסים. בוא, בוא, תביאו רמב״ם, בוא תקרא את הדף הראשון ברמב״ם, תראה כמה טעויות תעשה. אחרי 4-5 טעויות, נו, מה אתה אומר? זה המצב של עם ישראל. אם עדיין לא השתכנעתם, תלכו לכל בית כנסת, ותראו שאנשים שעולים להפטרה, לקרוא את ההפטרה, איך הם קוראים. אני לפעמים, יש לי 50 איש בבית כנסת, אני עובר עליהם אחד אחד, אני לא מוצא אחד שידע לקרוא את ההפטרה. בסוף אני צריך לעלות. לפעמים יש לי מזל, או שאחי בא, או שמישהו אחר, או שהחתן שלי בא, אז אני יודע, הם יודעים לקרוא. אבל אנשים רגילים, אני מדבר על דתיים, עזוב חילונים, זה קשה לקרוא הפטרה, זה מילים קשות. אם או שזה הבעל קורא, נותנים לו לעלות, או אני עולה, או אחי, או החתן שלי, או לפעמים שלי זה אורח, תמיד חכם, אז אני נותן לו מפתיר. כל כך הרבה פעמים אין לי למי לתת. מסתכל, זה לא ידע, זה, לא, זה 3 שנים בישיבה, זה 2 בישיבה, זה 5 שנים, ואני יודע, הם לא יודעים לקרוא. אז מי שבכלל לא היה בישיבה ידע לקרוא, זה 5 שנים בישיבה, תעלה אותו למפתיר, הוא עושה 100 טעויות. אני הייתי בשבתון עכשיו בארץ באיזשהו מקום, בא איזה אחד, הציג את עצמו כאחד מהעורכי דין הגדולים ביותר בתל אביב, דתי, ואפילו דיבר דבר תורה מאוד יפה. ראית שהוא בן אדם עם ראש על הכתפיים. נתנו לו עליית מפתיר, 100 טעויות אותה. עורך דין גדול. אמר לי מי הוא, באיזה משרד הוא עובד, עם איזה טייקונים הוא נהיה הקליינטים שלו. אדם משכיל. אי אפשר להיות מטומטם, להיות עורך דין. לא יודעים לקרוא, ובסוף באים, צוחקים על התורה. הבנתם באיזה חושך אנחנו נמצאים? על זה צריכים לפקוד. זה מה שכתוב בנביא, הנני נשפט אותך, על אומרך לא חטאתי. זה שאתם עושים עבירות, חוצפה גדולה, כפיות טובה גדולה, חוסר אכפתיות, אדישות, חוסר תשומת לב, איך עם הכל אני עוד יכול לחיות. אבל יש דבר אחד שאני לא יכול לסבול. תעזות פנים שלכם שבסוף אתם תבואו ותגידו, לא חטאתי, אני צדיק יותר ממך. מי אתה בכלל? אני יותר דתי ממך. אתה אוכל שפנים ואתה דתי. אתה שולח טקסטים בשבת וקורא לעצמך דתי, שם כיפה בגודל של שקל, מדביק אותה על הקרחת עם דבק. עושה את עצמו דתי. עולה על מטוס, טס לפגוש את נשיא רוסיה בשבת, פיקוח נפש של כמה מהאוקראינים הנאצים, אלה שרצחו 2 מיליון יהודים, עליהם הוא דואג, עליהם לחלל שבת, מותר את זה בהלכה, אתה דתי? זה חילוני יודע לא לעשות כזה דבר. או שאומר, אני ראש ממשלה, יושב אוכל לבסטרים מול המצלמה. לפחות שבאה המצלמה, תגיד להם לא לצלם, אין לך בושה, אתה ראש הממשלה של היהודים, אתה אוכל לעיני כל העולם לבסטרים כאלה בצלחת בלונדון? אחר כך מתפלים למה אין לו סייעתא דשמיא לקבל אף החלטה. בטח שלא, אוכל כאלה שרצים, איך המוח של הבן אדם לא מתפקד. התורה אומרת ונתמתם בהם, מסבירה התורה ונתמתם בהם, נהייתם טמאים. מי שאוכל אוכל לא כשר ואוכל שרצים ושקצים וחזיר ושרימצים ולבסטרים, וקלמרי וכל השטויות האלה, שזה דברים חמורים מאוד, הדם שנוצר לו בגוף זה דם טמא. והדם הזה הולך למוח, ששם הנשמה, ודואג שהנשמה הזאת תהיה דבוקה לתוך המוח. כי אם אין דם בגוף, הבן אדם מת, אז הנשמה מתנתקת. מה מדביק את הנשמה למוח? הדם. אבל אם הדם הזה כל כולו טמא, אז לכן בן אדם בחיים לא יכול לקבל החלטות נכונות מבחינה רוחנית. הוא יכול להיות גאון במתמטיקה, הוא יכול להיות גאון משחמט, הוא יכול להיות מהנדס גדול, הוא יכול להיות מנתח גדול, הוא יכול להיות עורך דין פלילי מבריק, הכל! טייס קרב, לא יודע מה, מתמטיקאי דגול. אבל בדברים של רוחניות, של אמת ושקר בעיני בורא עולם, תמיד הוא רואה הכל הפוך.
מה שבורא עולם אוהב הוא שונא, מה שבורא עולם שונא הוא אוהב. הנה היום שלחו לי עכשיו בדרך לפה, הייתה לי עוד דרשה לפני, לא רחוק מפה, לפני הדרשה הראשונה אני מקבל הודעה, שולחים לי, אנשים שולחים לי, אתם יודעים איך אני מקבל את זה, אין לי זמן לחדשות. כל הזמן שולחים לי דברים, אנשים, הרבה דברים אני רואה, צ'יק צ'ק בשניות, יש דברים שזה חשוב מאוד לדרשות, להגיד אותם. שלחו לי היום החלטה חדשה של הבג"ץ. האויב הכי גדול בתולדות עם ישראל של היהדות זה הבג"ץ. היום הם הוציאו, שלפו שפן חדש. כל הומוסקסואל פלסטיני מעזה שיטען שחייב בסכנה, אנחנו חייבים במדינת ישראל לתת לו מקלט מדיני, לתת לו אזרחות, שיבוא לגור פה, שאנחנו גם נאכיל אותו. שמעתם איזה דברים? עכשיו, קיבלתי את זה בדרך לפה, זה טרי, זה כנראה יצא היום. הם יושבים וחושבים איך אפשר לרמוס את בורא עולם ואת התורה כמה שרק אפשר. זה היה כל מה שמניע אותם. כל ההחלטות שלהם מאז שנפתח המוסד התמה הזה, הבג"ץ, זה אך ורק למגר ולנעץ את היהדות כמה שרק אפשר. חמץ בפסח, לא חוקי. חומה בינינו לבין המחבלים, תוריד את החומה, זה לא חוקי, אבל הורגים אותנו, שיהרגו. הזכויות של המחבלים יותר חשובים מהחיים שלנו. כל מיני דברים תמויים, באף מדינה לא ידברו כאלה שטויות. גם באמריקה יש שופטים שמאלנים, אבל גם יש להם גבול. מה, איזה שופט באמריקה היה מחליט כאלה החלטות? תאר לך עכשיו באים לאמריקה, אומרים אנחנו חייבים לקחת הומוסקסואלים מסוריה או מאלקאידה שיבואו לאמריקה ויחיו על חשבוננו. איזה שופט היה מאשר כזה דבר? רק פה יש כאלה דברים. ובסוף שרצו קצת לעשות רפורמה פה, לבטל את השלטון הדיקטטורי הזה שנקרא בג"ץ, הזרימו לכאן מאות מיליונים כדי להוציא אנשים לרחובות בתשלום, כדי לרמוס את היריב לוין, סוף סוף קם איזה אחד שמבין שהמדינה בסכנת קיום, אם לא ינטרלו את הכנפיים של הבוגדים האלה מבפנים שהביאו עלינו את כל השואה הזאת שאנחנו בתוכה. ובסופו של דבר מה קרה בסוף? הכל ירד לכלום. התקיים בנו מה שכתוב בזוהר, באחרית הימים ישלטו בנו צאצאי הערב רב. אין מה לעשות בגדם. 15 אנשים טמאים, שונאי השם, יושבים שם ומחליטים הכל, וכל הממשלה אין לה שום כוח, אין לה שום אחיזה, ממש בחירות, צועקים בחירות, מטומטמים, מטומטמי שמצביע. חבל לבזבז את הזמן, למה אתה מצביע בכלל? כל המדינה תהיה ימין, אלה ה-15 האלה מחליטים את כל ההחלטות. זה לא יעזור לך, גם ישבו 90 איש בימין. יצביעו בן גביר 90% מהעם, אין לו שום כוח להעביר חוק אחד אפילו. דבר אחד הוא הצליח, ואני בפלא, אני מאוד מתפלא, זה להקשיח את התנאים של הנאצים האלה בבתי סוהר. הוריד להם את כל החגיגה שהייתה שם, הם אוכלים אורז עם אפונה, זהו. זה היומית שלהם. פלא פלאים שהבג"ץ עוד לא ביטל את זה, אבל תסמכו עליי, זה עניין של שבוע שבועיים. הם מחכים שהעם קצת יירגע מהשואה שעברה עלינו, ומיד הם יגידו, זה לא חוקי בעליל. לא מסתבר לעשות כזה דבר, זה לא אנושי שהם יאכלו אורז עם אפונה. תתחילו להביא להם בשר ועופות ולבנה ושמן זית וזעתר כמו שהיה, ואל תשכחו את הששבש ותואר באוניברסיטה הפתוחה ורופא שיניים בחינם ו2,000 שקל משכורת מהמדינה. יש איזה אחד שהתגייר, ערבי, שהיה מחבל, לא יודע אם ראיתם את הוידאו שלו, הוא מראה את התלוש משכורת שהוא היה מקבל ממדינת ישראל בזמן שהוא היה מחבל בכלא, 2,000 שקל. המדינה משלמת לכל מחבל 2,000 שקל, אתם ידעתם את זה? לאברך היו נותנים 800 שקל, אלה שמחיים אותנו, בזכותם אנחנו נושמים. אם לא בריתי יומם ולילה, הוא קוד שמיים וארץ לא שמתי, התורה אומרת. אם לא לומדים תורה אין לעם ישראל קיום, אין לעולם קיום. מה שמחיה את העולם, אומר בורא עולם, זה התורה שלי. הסתכל באורייתא וברא עלמא. כל העולם בנוי על הסרטוט סכמטי שנקרא תורה. אז אלה שלומדים תורה מקיימים את העולם.
שרצו לתת לה, היו נותנים פעם 800 שקל לאברך, עלו אלה מפלגת לפיד יחד עם הבוגד שהלך איתו יד אחת, חתכו את התקציבים מ-800 ל-270 שקל. שני שליש חתכו להם. מה אפשר לקנות ב-270 שקל? יש לך 5-6 ילדים בבית, פרס, צוחק על האנשים. 800 שקל זה גם בדיחה. כל סטודנט ערבי מחבל מבקל גרבייה או מהצפון מקבל מהמדינה 104 אלף שקל לגמור את הלימודים שלו באוניברסיטה על חשבוננו. והוא עומד באוניברסיטה עם דגלים של חמאס וצועק מוות וג'יהאד. דוקטורים בוולסון, בחולון שם יפו, כותבים בדפי פייסבוק שלהם, הגיע הזמן לג'יהאד. ועכשיו יש לו 6 ניתוחים לנתח יהודים. אתמול בלילה הוא שם ג'יהאד, בבוקר הוא צריך לנתח יהודים. איזה מטומטם יסכים שאחד כזה ייגע לו במוח או בלב. איפה הגענו? עד איפה מגיעה רמת הטמטום? אתה מוכן שהוא ינתח את אבא שלך אחרי שהוא כתב ג'יהאד? מה זה ג'יהאד? לרצוח את כל היהודים. עכשיו שוכב לו יהודי בחדר ניתוח, אף אחד לא מסתכל, סוגר לו את האף לדקה, נגמר הסיפור. ותהיו בטוחים שהדברים האלה נעשו כבר פה. אין לי הוכחות, אבל אני משער שכן. אמר את זה איזה אחד, שחטו אותו. שמו אותו בטלוויזיה. שהוא אמר ש... הוא אמר את זה לפני השביעי באוקטובר. עכשיו שבא שביעי באוקטובר הם ממשיכים. לא, לא, שום דבר לא השתנה אצלם. כאילו לא רצחו אותנו, כאילו לא, אין לנו חטופים וננסים כל יום. אין. אז הנה לכם רבותיי, זה המציאות. זאת המציאות. ולכן אני מסיים את דבריי. אם אנחנו לא נרצה את בורא עולם, נמשיך לקבל פצצות אחת אחרי השנייה. כל מי שאומר לכם אחרת, הוא בוגד בתפקידו. מי שבא דרשן ומנחם את האנשים ומספר להם דמיונות, יהיה טוב, השם אוהב את כולם, אין לכם מה לדאוג. מתי תתעורר? שתקבל את הפצצה וכבר לא יהיה ממנה דרך חזרה? מתי תתעורר? שירצחו לך ילד, שירצחו לך את אשתך או את בעלך, או שירצחו לך את ההורים, או שיחטפו לך, או שלא יודע מה יקרה, או שתפשוט רגל ותהיה ברחוב בגיל 50-60 בלי כלום. מתי תתעורר? זה פסוקים בתורה, מה אני כתבתי את התורה, מה אתה רוצה ממני, אני עושה לך טובה גדולה, אני בא מאיר את עיניך. כי אתה לא מוכן לשבת ולקרוא את פרשת בחוקותיי, או את פרשת כי תבוא. אתה לא צריך אותי בכלל. סיים עכשיו, לך תפתח פרשת בחוקותיי, תקרא מה כתוב. אם לא תלכו בחוקותיי, זה מה שיקרה לכם. תקרא שם את הרשימה ותגיד לי אם לא קרה לנו אחד לאחד מה שכתוב שם. אחד לאחד. אפשר להיות בת יענה. אתם יודעים מה זה בת יענה? שתוקפים אותה עם הכניסה את הראש בחול. אין סכנה. מה זה אין סכנה? תוקפים אותך, אני מעדיפה לא לראות. זה בת יענה. אבל דבר אחד יש בו טוב, שצריכים לדעת, שלמרות כל הצער וכל הלחץ, יש פסוק נפלא. בצער לך, ומצאוך כל הצרות האלה באחרית הימים, שזה עכשיו. עכשיו, על עכשיו מדובר, על היום, על מחר בבוקר. על זה התורה דיברה, עכשיו אנחנו באחרית הימים. בצר לך ומצאוך כל הצרות האלה באחרית הימים, ושבת עד השם אלוקיך, ושמעת בקולו. מה זה ושבת עד השם אלוקיך? איפה השם? השם הוא בכל העולם. מלוך כל הארץ כבודו. השם הוא פה ופה ופה ופה. כל מקום בעולם השם נמצא. בכל הגלקסיות, בכל החלל. אין נקודה בעולם שאין שם את השם. מה זה ושבת עד השם אלוקיך? הנה, השם הוא פה. אז שבתי עד אליך. 20 סנטימטר. מה זה ושבת עד? ברור שלא מדובר כאן פיזית. מה זה ושבת עד? הכוונה לרצות את השם אלוקיך עד כל מה שצריך לשמור. וזה אני ממש מסיים, רק לסבר את אוזניכם, יש מחלוקת בין הרמב״ם לרבנו יונה על הפסוק הזה. מה זה ושבת עד השם אלוקיך? הרמב״ם אומר, תשובה חלקית, אמנם זה עדיף מכלום, אבל זה לא מספיק.
אתה צריך לעשות תשובה מלאה, שמירת שבת ותפילין ותפילות וכשרות ולימוד תורה וטהרת משפחה, שמירת העיניים, תיקון המידות, להכניס את הילדים בישיבות טובות. בקיצור, ניתוח יסודי שמנקים את כל התינופת מהמערכת אצלך. זה נקרא ושבת עד השם אלוקיך ושמעת בקולו. עכשיו שעשית את כל זה, מה ההמשך של הפסוק? ושב השם אלוקיך וריחמך, גם אני אשוב מהתוכנית שלי להרוס אותך ולתת לך את מה שמגיע לך מידה כנגד מידה, אני משנה את כל מה שתכננתי לך לרע, והכל נהפך לטוב. פסוק מפורש. ושב השם אלוקיך, גם אני אשוב בתשובה כביכול, וריחמך, אז יהיה רחמים. ואני לא צריך לספר לכם, רחמים של השם זה דבר גדול. אומר רבנו יונה, נכון, ככה כתוב, אבל יש עוד דרך לעשות תשובה. אומר רבנו יונה, מתייצבים על דרכי התשובה. מה פירוש מתייצבים על דרכי התשובה? אדם בן 50, בא היום לדרשה, החליט מהיום ועלה אני מתחיל לשמור שבת. איזה יום היום? יום שני, לא? ראשון היום. עד יום שבת יש עוד 5 ימים, עד שישי בלילה. לא עלינו, לא עליכם, יום שלישי נפטר. עכשיו, היום בלילה, הוא עכשיו שומע את הדרשה הזאת, שידור ישיר, אומר, זהו זה, אני את השבת הקרובה לא אחלל. מהיום ועלה אני לא מחלל יותר שבת. קיבל על עצמו, ונפטר, לא הגיע לשבת. מגיע לשמיים, הוא חזר בתשובה, עוד לא. לא עשה כלום, אולי מחר יניח תפילין, יום פעם פעמיים, אולי יתחיל לאכול כשר יום יומיים, וזהו, לא הספיק כלום. לא הספיק שום דבר, לא למד פרשה אחת עדיין. מה דינו של האדם הזה? לפי הרמב״ם הוא לא הספיק שום דבר, הוא לא שב עד השם אלוקיו. אומר רבנו יונה, נכון, אבל יש מעלה גדולה מאוד שנכנסת לכביש לכיוון הנכון. עוד לא הגעת ליעד. עשית פרסה, עד עכשיו היית הולך נגד השם. עכשיו עשית פרסה והתחלת לנסוע לכיוון הנכון, פנצ'ר. הלך האוטו, הלך מנוע, לא הגעת ליעד. אבל עצם זה שעשית פרסה, מיד המשטרה ירדו ממך. רואים שבאמת התחרטת, עשית פרסה, נכון, לא הגעת למקום שהיית צריך להגיע, אבל אנחנו מבינים, היה לך אונס. זה אומר רבנו יונה, נקרא מתייצב על דרכי התשובה. ואני פעם שאלתי משל מאוד יפה, יש עכשיו את ראובן, הוא צריך לנסוע מקריית שמונה לאילת. נוסע, נוסע בכביש, ככה, כל, תאמינו שיש כביש אחד מהצפון לדרום, נוסע. אחרי שהוא נוסע 3 שעות, הגיע לבאר שבע כבר. בבאר שבע הוא הבין שהוא נוסע לכיוון ההפוך. הוא צריך לנסוע לצפון, נוסע בטעות לדרום. עכשיו, הוא עשה פרסה בבאר שבע, נכנס לכביש לכיוון צפון. הוא רחוק מאוד מקריית שמונה, יש לו 4 שעות נסיעה. חבר שלו שמעון, עכשיו יצא מאשקלון, יצא מגדרה לכיוון אילת. איפה הוא נמצא? באשקלון. אשקלון יותר קרובה לקריית שמונה מבאר שבע. מי יותר קרוב למטרה? קריית שמונה זה המטרה. אחד שנמצא באשקלון, אחד שנמצא בבאר שבע. מי יותר קרוב למטרה? זה שבאשקלון. אבל מי מצבו עדיף? זה שנמצא בבאר שבע עם האוטו, עם הפנים לקריית שמונה, או זה שנמצא באשקלון עם הפנים לכיוון אילת? מי מצבו יותר טוב כרגע? אם תמדוד מי יותר קרוב למטרה, אז אתה שותה. אז אתה תגיד, זה שבאשקלון מצבו יותר טוב, כי הוא קרוב, אבל הוא נוסע לכיוון ההפוך. אם שניהם עכשיו שופקים חיים, מי מביניהם ידונו אותו יותר לכולה? זה שהיה בדרך לכיוון ההפוך, והולך ומתרחק כל דקה, או זה שכבר עשה פרסה, משמע תשובה, והתחיל לנסוע לכיוון השם? שעשה פרסה, כיוון השם. אבל הוא הרבה יותר רחוק. ודאי שהוא עדיף. וזה המצב היום שיש כאלה דתיים מודרניים,
שהם חצי דתיים, חצי חילונים. הם ככה כל החיים. עזוב, אל תטיף לי, אני דתי מלידה, זה לא עובד עליי. מכירים את אלה? אי אפשר להזיז אותם מילימטר. שומרים שבת, אוכלים כשר, מניחים תפילין, באים לבית כנסת לשחרית לפעמים, אבל טלוויזיה בבית, כל היום פריצות, מה שאתם רק רוצים. אבל איך אומרים, חצי דתי, חצי חילוני. הוא כרגע, מצבו נראה הרבה יותר טוב מאחד שרק הלילה התחיל לחזור בתשובה. נגיד שאחד עכשיו אומר, אני מעכשיו מתחיל לשמור שבת. ממחר אני אתחיל להקפיד על כשרות. הוא רק מתחיל. איפה אני יכול לקנות ציצית? הוא רק מתחיל, הוא עוד לא יודע להתפלל. מי מצבו עדיף? זה שהיום סוף סוף נדלק, נדלק בו הלפיד, והוא מלא באורות ורוצה עכשיו, איך אומרים, איך אני כובש את העולם? או ההוא שהוא 50-50. זה שנדלק היום הוא ב5%. 5% מהדת הוא שומר, אבל הוא דלוק. כבוד הרב, תסביר לי איך מתפללים, אני יכול להראות לך בסידור, תראה לי איך, איפה לבוא בבוקר, איפה מתפללים. אחד כזה, או זה שהוא 50-50, קבוע כמו רובוט. אי אפשר להזיז אותו מילימטר. שם. מה עדיף? עדיף הראשון, מהאורות. זה 5%, זה 50%, מה עדיף? 5% עדיף. רבנו יונה מפורש. הוא התייצב על דרכי התשובה, הוא של ה-50-50, אין לו שום אהבה אמינה לחזור בתשובה. כלום, יישאר ככה עד יום מותו. מילימטר אתה לא יכול להזיז אותו. אבל זה יכול להגיע ל-90, בזמן קצר. הוא כבר בדרך. התחיל! השם יודע שהוא יגיע. זה המצב שלנו היום, וככה אנחנו צריכים להיות. להתעורר, להפסיק עם האדישות. אלה שלא שמו לב, לא הניסו את בהמותיהם לבתיהם, מה קרה? כל הרכוש שלהם הלך. כל הבהמות שלהם מתו. במכת ברד. השם אמר, הירא דבר השם, שמע בקולי, ניצלו כל הרכוש שלו. מי שאדיש, לא כתוב שהוא לא ירא שמיים. מי שאדיש, איך אומרים? נונשלנט כזה. יאללה. הכל בסדר. אין מה ללחץ. סירנה, הכל בסדר. אזעקה, בום. פיצוצים, הכל בסדר. מים להתעורר. כתוב, לא נבראו ברקים, אלא כדי ליישר את העקמומיות שבלב. פעמים, ראיתם עכשיו, מהיום שנחתתי, אני נחתתי יום שלישי, אני חושב, כן, יום שלישי, לפני שלושה שבועות. יום שלישי הזה בדיוק שלושה שבועות. מהרגע שנחתתי, כל יום גשם. לא היה כזה דבר בעולם. לא היה יום אחד בלי גשם. אני לא זוכר מעולם כזה דבר, שלושה שבועות, פחות יומיים. 19 ימים של גשם רצוף. ורעמים, ופתאום ברקים. דברים מעניינים. עכשיו שבא הברק, הגמרא אומרת, למה הקדוש ברוך הוא עשה כזה דבר? בובום, ככה, כאילו פצצה נפלה על העיר. מה זה הדבר הזה? אתם יודעים, בניו יורק איזה ברקים, איזה רעמים יש? החלונות רועדים ככה לאיזה חצי דקה, כל הקירות, בום! כאילו זרקו פצצה על הבניין. הלב שלך קופה. אז הגמרא אומרת, למה נבראו הברקים האלה? כדי ליישר את העקמומיות שבלב, לעורר אותך לחזור בתשובה ולהפסיק להיות מודרני מקולקל. זה נבחן לפני 2000 שנה בגמרא. היום שאין רעמים, יורים עליך בקיץ, בום, פיצוץ. למה נברא הפיצוץ הזה מעל אשקלון? בשביל מה? שתתחבא בממד? זה התכלית של הפיצוץ? אוי לנו אם אתה חושב כזה דבר. הפיצוץ הזה נגרם כדי שעכשיו תגיד, ריבונו של עולם, אתה מביא עליי את הפחד הזה, את האימה הזאת, מה אתה באמת רוצה? בואו נראה. אני שומר כמו שצריך שבת, כנראה שלא, נתחזק. תפילות, אני בא למניין, מתעצל, צריכים להתחזק. ציצית כל יום, לפעמים כן, לפעמים חם לי, להתחזק. כשרות 100% או חפיף, להתחזק. צניעות, בחורות, שמירת נגיעה, זרע לבטלה, כל הדברים האלה, להתחזק. לפחות משהו יצא מהפיצוצים האלה. ליישר את העקמומיות שבלב. אם בן אדם נפטר ועולה לעולם הבא עם לב עקום, מה הרוויח? הפסיד הכל.
ליישר את הקומיות. לא סתם מעמד הר סיני היה עם פיצוצים וברקים ואש. שומה, תביא לנו את התורה עם קצת מוצר, טעם, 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 שים לנו קצת בטהובן, משהו, מוזיקה קלאסית, ריח של שושנים, אוויר נחמד, מה עכשיו צריך? פיצוצים, אש, הר סיני ישן, תחת אשר ירד עליו האלוהים באש, וכל העם שומעים את הקולות, וינו מרחוק, כולם בפחד, כולם פרחה נשמתם, כל שופר הולך וחזק. בשביל מה צריך כזה מעמד מפחיד? סך הכל, אתה נותן לנו את הדבר הכי יקר בעולם, שזה התורה. למה בהמה? התשובה היא כי רק בהמה בן אדם משתנה. ליטופים לא עובד. לא עובד ליום, הוא חוזר לסורו. אמה, הכוונה, אתה תפסיד. יעלה לך ביוקר. או, אז אני משתנה. יש מצלמות, מעיד. יש משטרה, נזהר. אין, כתוב, יזהרו במורה מלכות. יש שלטון של רשעים, של רומאים, של נאצים במדינה, כבשו את המדינה, החריבו את בית המקדש. מה אומרים חז"ל בפרקי אבות? היזהר במורה מלכות, תיזהר בכבודם. למה? אלמלא מורה מלכות, איש את אחיו חיים בלעו. אם לא היה פה משטרה של גויים נאצים, שבודקים פה מי רוצח, מי גנב וזה, אתה יודע מה היהודים היו עושים? אוכלים אחד את השני חיים, ככה כתוב בחז"ל. תכיר להם טובה, תכיר לרומאים שהחריבו את בית המקדש, תכיר להם טובה. אם הם לא היו פה, אתה יודע מה קורה? הרי אין שלטון, הם לקחו, אין סנהדרין, אין יותר בית משפט, אין משטרה יהודית. הם, השלטון, מישהו הרביץ למישהו, הם קוראים לרומאים, בואי נע, היי, אלכס, בוא לפה. ראובן הרביץ לשימון, תוקף אותו, מגיעים הרומאים, מה הולך פה? בואי נע אתה, מוציאים אותך להורג. 2, 3, 4 מקרים, מי יתעסק איתם? אנשים לא צייצו, פחדו, רעדו מהם. אבל שיש לך כזה שלטון רופס, כל מחבל פה עושה מה שבא לו, צוחק לך בפנים, השוטר, החייל מסכן עומד שם, פוחד לתת לו איזה סתירה, לשבור לו את העצמות, כי מיד כל השמאלנים עומדים שם ומצלמים, ומיד שולחים את זה להג. אז מה אתה יכול לעשות? הכל מתמוטט מבפנים, מהרסייך ומחרבייך, מימך יצא, הוא כתוב. אף אחד לא יכול להזיק לעם ישראל. היחידים שיכולים להזיק לעם ישראל זה ישראל. זה מה שכתוב. אם פה מבפנים לא היה בוגדים, אם לא היה פה שונאי תורה, לא היו כאן הבגץ הארור הזה שהשמיד לנו את המדינה, מצבנו היה הרבה יותר טוב. ילדים חילונים היו יודעים מה זה שמה ישראל. היה הרבה דברים שרצו לעשות פה. הייתי בכנסת לפני, מתי היינו בכנסת? 10 ימים? בערך 10 ימים. אמרתי, יש ספר שנקרא ברוך הבא ליהדות. נפלא, מסביר מה זה 13 עיקרים של היהדות, מה זה שבת, מה זה חגים, מה זה תפילין, מה זה עם ישראל. כל מיני דברים יפים לילדים חילונים, שיראו את האלף בית של היהדות, לפחות את הבסיס. אמר לי, זה אחד שם, איזה עוזר של אחת השרות. אומר לי, אתה לא יודע מה הולך פה. אומר לי, מה אתה חושב, שר החינוך, אם עכשיו אנחנו נביא לו את הספר הזה, והוא מת להכניס את זה, נגיד. אפילו תגיד חרדי, אחד משעס, לא יודע, מדגל התורה, הוא ירצה להכניס את הספר הזה לאחד, אתה חושב שיש לו סיכוי בכלל? אתה יודע כמה שונאים ומתנגדים יש לשר הזה, בכל אזור ואזור, בכל גזרה וגזרה? כל מה שהוא אומר להם בעד היהדות, מיד השמאלנים שהשתלטו פה למדינה, מיד מורדים בו. לא נלמד את זה אצלנו. לא יקום ולא יהיה. שום דבר. הם רק רוצים ללמד תועבה ולהביא כל מיני כאלה סרטים שהחליפו את המין שלהם, לשטוף לילדים את המוח, ושום פנים ואופן. הם לא רוצים מילה על יהדות, כלום. שום דבר. תגיד להם, תסבירו מי היה רמב"ם, מי היה רש"י. הם לא מסכימים. שום פנים ואופן, לא משנה, תביא את שר האוצר, תשים את הרב הראשי, שר החינוך. אף אחד לא מתייחס אליו בכלל. הוא אומר לי, אתה יודע, אם כבר יש סיכוי לעשות שינוי, זה על ידי שר חילוני. כי ברגע שאתה חרדי, מיד פסלו אותך, כבר לא רוצים לשמוע אותך בכלל. תשלח מכתבים, אף אחד לא קורא. אין לו שום, ככה הוא מסביר לי, בן אדם מתוך הממשלה, אומר לי, מה, אתה יודע מה הולך פה, איזה סיני יש לדת. מאיפה זה והכל זה? זה דור אשר לא ידע את השם. כשאנחנו גדלנו פה לא היה ככה.
לא זוכר שבבית ספר חילוני שנאו אותנו נגד רבנים, נגד הדת, נגד השבת. נכון, לימדו אותנו להיות גויים, זה נכון. אבל לא היה כזו שנאה, לא דיברו בכזה בוז. אבל זה מה שכתוב במסכת סוטה, באחרית הימים כתוב שחוכמת סופרים תשרח. הרבנים יסריחו בעיני העם, יסריחו אותם. ויראכת עם האסו. זה כתוב, זה נפלטה לפני 2000 שנה, זה נס שכתבו כזה דבר. מי יעיז לכתוב כזה דבר לפני 2000 שנה? בדיוק היה רואה רב ברחוב, היה נופל על הרצפה, מנשק לו את הרגליים. מתאבק באבק רגליהם. כבוד הרב, תן לי לשטוף לך את הרגליים. לא היה כזה דבר, בן אדם יעיז לדבר בפני רב. רב הולך, כולם עומדים ברחוב. מי הרב הולך, כולם רצים לנשק לו את היד. מי, איפה היה כזה דבר? שמאלנים, מחלל שבת, זה לא היה כזה דבר. וזה נכתב לפני 2000 שנה שכולם היו חרדים. מאיפה החילוני לפני 2000 שנה? ואומרים לך, יבוא יום שיסנאו את הרבנים, ומי שאוהב תורה ושומר מצוות, יהיה מאוס בעיני העם. זה יהיה מאחרית הימים. עכשיו, תראו איזה נבואה. ובסוף, אחרי כל מה שהגמרא אמרה שהכל יתקיים בנו, הגמרא סיכמה, ואין לנו על מי לסמוך, אלא על אבינו שבשמיים. זאת אומרת, זה נגמר בנימה אופטימית, שנבין שלא יציל אותנו לא צהל ולא כיפת ברזל ולא האמריקאים ולא השר הפלוני או שר אלמוני או ראש ממשלה פלוני או ראש ממשלה אלמוני או הקומנדו הזה או הקומנדו ההוא או כל מיני דברים שאנחנו חשבנו שהם יכולים להועיל לנו. ברגע שנבין שאף אחד מהם לא יכול לעזור לנו בכלום, אז הקדוש ברוך הוא יגאל אותה. זה מה שכתוב בגמרא, ואין לנו על מי לסמוך, נגיע כולנו להכרה הזאת. כולנו, גם החילוני הכי רחוק, יבין בסוף, ריבונו של עולם, תציל אותנו רגע לפני ששוחטים את כולנו. הרבה אנשים שקראו לעצמם שמאלנים, אדוקים, תאמינו לי שבמסיבה, לפי מה שמעתי עדויות, אנשים שביזו את התורה, שיש איזה וידאו של אחד אמר, אומר, חבר שלי היה עושה מנגל ביום כיפור בשבת בכוונה להראות לכולם אני בז לדת. אומר, אני והוא מול 30 מחבלים עם RPG, אין לנו נשק, לא נשאר לנו כדורים. הם מתקרבים אלינו בדיוק עוד דקה, הם ירססו אותנו ב1,000 כדורים. אומר לי החבר החילוני שכל החיים שלו שנת הדת וכפר, תשמעו את הוידאו הזה, זה מדהים. אומר לי, אני עכשיו מתחייב בפניך שאם בורא עולם יעשה לנו נס ואנחנו ניצא מהמוות הוודאי הזה, אני מקבל על עצמי לשמור שבת. ככה הוא אמר. זה כמו שעכשיו יאיר לפיד יגיד כזה דבר, או ליברמן, אחד מאלה, כזה טיפוס. והוא אומר, הוא קיים את דברו. פתאום הם הסתובבו בדרך נס, אף אחד לא מבין לאן הם פתאום התחילו לרוץ, והוא קיים את דברו. אומר, אתה צריך לראות, בן אדם שכל החיים שלו צחק על הדעת, שנה דעת, עשה הכל בכוונה נגד. מאלה שמפגינים בתל אביב, עכשיו שומר שבת. אתם מבינים? יגיע היום שכל אלה יבין, חוץ מהערב רב. הערב רב, אלה על פתחה של גיהנום אינם שווים בתשובה. לא יעזור כלום, כי הם עושים את תפקידם למרוד בנו מבפנים עד ביאת משיח. כתוב שיבוא המשיח, הם יצאו להילחם בו הערב רב. יצאו להילחם בו והוא יגיד פסוקים והם יעלו כולם באש. יישרפו באבל פיו, ככה כתוב. מתי זה יהיה? נראה מתי זה יהיה. אבל עד אז נמשיך לסבול מהם, אין הרבה מה לעשות. הם ימשיכו להעביר פה חוקים בעד השונאים שלנו, בעד האויבים שלנו, נגד התורה, נגד הישיבות, נגד עם ישראל, נגד החיילים, נגד הממשלה שכבר רוצה לעשות שינוי לטובה. עד שסוף סוף ניסו קצת לעשות כמה שינויים חיוביים פה. ירדו לחייהם, גמרו עליהם, לא הצליחו שום חוק להעביר. תראה מה זה, ישלטו בנו צאצאי הערב רב. הם גם מחליטים מה שפיט, מה לא שפיט, אנחנו נחליט מה סביר. אז של מה יש מערכת חוקים, אם אתם מחליטים מה סביר? של מה כתבתם חוקים? חוקים לא נוגעים אלינו, אנחנו נחליט בכל גופו של עניין מה סביר, מה לא סביר. שמעתם כזה דבר? במקום נחליט, לפי ראות עינינו. רק מלך יש לו כזו סמכות בתורה. מלך יכול, הוא מעל החוק, הוא יכול לקבוע עכשיו איזה חוק, זהו, החלטה של המלך. הם לקחו לעצמם סמכות של מלך. בסוף אומרים, אנחנו מדינה דמוקרטית.
רבותיי, אחרי כל הנאום הארוך הזה, דבר אחד, תצאו מפה רק עם דבר אחד, תזכרו שווה לי, שלא מקבלים את האיסורים האלה סתם. כל זה, אני מחכה לך, תשתנה. איציק, אבי, משה, שרה, רחל, אני מחכה לך. נו, כמה זמן תיתן לי עוד לחכות? עוד כמה פגזים צריכים ליפול בעיר שלך שתתעורר? עוד כמה הרוגים יהיו פה? עוד כמה מסכנים יהיו כאן? עד מתי? זה צריכים להתעורר. זה הרמב״ם אומר, שומעים את החצוצרות, הכוונת הסירנות בימינו, ולא משתנים ולא עושים תשובה, הרי זו מידת אכזריות. אתה לא אכפת לך שאנשים מתים? כל ישראל ערבים זה לזה, אם כולם היו מתחזקים, היה פחות אסונות. אלה שלא יודעים, לא יודעים, אבל אנחנו יודעים. אז אנחנו חייבים להתחזק. ואי אפשר להיות עם השעננות והאדישות הזאת. לסיום רבותיי, כל מי שרוצה ללמוד עם חברותה בטלפון, תתקשרו כוכבית 8640. יחברו, זה ישלח לכם לוואטסאפ קישור, תתחברו שם, שם יחברו לך מישהו שילמד איתך, חברותה בחינם, כמה שתרצה, פעמיים בשבוע, כל יום, כמה שאתה תגיד, כל מה שאתה רוצה ללמוד, גמרא, משנה, חומש, פרשת השבוע, הלכות, אני יודע מה, חינוך ילדים, שלום בית, הרבה אנשים יש להם צרות, שלום בית, עוד הרב, ילדים, ילד בית, יש רבנים, אנשים טובים, רוצים להתנדב, רוצים לקרב אנשים, בחינם, מה אתה רוצה יותר מזה? מתחננים אליך, בוא תלמד. כוכבית 8640, אתה לא צריך אפילו לצאת מהבית, אתה יושב בבית, בטלפון, במשרד, על המסך, בזום, לומד איתו, כמה שאתה רק רוצה. אני מכיר הרבה אנשים שמאוד התקרבו בזכות זה. למדו, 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 בסוף קיבלו חשק, התחילו לבוא לישיבה ללמוד כבר פנים בפנים כל יום. בעזרת השם, יהי רצון שאנחנו, איך אומרים, נתחזק ונעלה מעלה מעלה, אין לנו בשורות טובות. והחטופים ישוחררו, וחיילים בעזרת השם יהיו בטוחים, ונזכה לגאולה במהרה בימינו, וכן יהי רצון ונאמר אמן.